שלום רב לכל המאזינים ולכל הצופים היקרים בארגון העולמי שומרי ברית קודש, לכל חברי הפייסבוק, לכל חברי הוואטסאפ, הטלגרם וכל המדיה החברתית. היום בעזרת השם אנחנו נעשה שיעור מיוחד ביותר מהספר טהרת הקודש שהבאנו בדרך אל האמת, שבספר הזה רבי אהרון ראטה עליו השלום מביא את כל דברי הזוהר הקדוש על חומרת פגם הברית, על מעלתו של מי ששומר על הברית. הוא מביא שם בדברי הזוהר הקדוש והמקובלים האחרונים והראשונים כמה זה חשוב כל העניין של שמירת הברית קודש. כדי לבוא ולהבין עד כמה ברוך השם הארגון הקדוש הזה השתבח שמו נכנס בלבבות פני ישראל הקדושים שאוהבים את השם יתברך אהבה שאין לה שנית. היום קיבלתי אימייל מאוד מרגש מאחד מאחינו בית ישראל שהוא שלח לי לפנות בוקר, ותראו מה הוא כותב לנו כדי שנבין כמה שברוך השם השתבח שמו הדבר הזה משפיע. וברוך השם הדיבורים של הזוהר הקדוש של רבי אהרון ראטה, של רבותינו בעלי החסידות הראשונים האחרונים, הארי הקדוש רבי חיים ויטל הבעל שם טוב אור שבעת הימים, כל דברי רבותינו הקדושים והטהורים שברוך השם אנחנו אומרים בסך הכל את הדיבורים שלהם, שאין חדש תחת השמש, ולא באנו לעורר אלא למי שמרפס את האמת, מי שרוצה את האמת, וברוך השם הדבר משפיע. אנחנו ככה ברוך השם 12 שנה שומעים אלפים ורבבות של אנשים. אבל תראו מה הוא כותב לנו. כותב לנו בחור, שלום רב, רציתי לשתף שמאוד השפיע עליי ועזר לי השיעורים בעניין פגם הברית. עד לפני שנה הייתי פוגם מדי יום בזרע לבטלה וראיות אסורות. כשהתחלתי לשמוע את השיעורים של הרב יעקב בן חנן נלחמתי בעזר השם, עד שכבר הצלחתי לא לפגום במשך 4 חודשים שלמים. בנוסף זכיתי להתחתן לא מזמן. תודה רבה, פשוט חשוב לי שתדעו שזה עוזר לאנשים להילחם באבון הכי חמור הזה, תודה. מה שזה בא להגיד, השתבח שמולד, שהדרך הזאת, אם רוצים לדעת אם דבר שבן אדם עושה, אם זה רצון השם או לא רצון השם, האם זה בא מהקדושה או לא, מובא בספר אור חזקאל רב חזקאל לוינשטיין, שרבי רב חזקאל לוינשטיין אומר, התנא באבות אומר, מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. כשרוצים לדעת אם הדבר הוא מאת השם או לא, הוא אומר, תסתכל, תבדוק, אם הדבר הזה שאתה עושה כביכול לכבוד השם יתברך כמצווה, גורר מצוות אחרות וגורם ליהודים ואנשים אחרים להתחזק ולהידבק בהשם יתברך, סימן שהדבר הזה בא מהקדושה, השתבח שמו לעד. ואם זה גורר עבירה, אז מהתומה. כשאנחנו רבותיי קוראים פה כאלו דיבורים מרגשים, שבן אדם היה פוגם כל יום, אתם יודעים מה זה כל יום בן אדם פוגם? רוב בני הדור שלנו בעוונות הרבים בדור הזה יש להם ניסיון כזה קשה ביותר, שבקושי אנשים לא מבינים את הלבבות, את הנפשות הנכבות שיש בדור הזה, שאנשים מתמודדים עם יצר רע קשה ביותר, ובכל יום יש להם ניסיון מחדש לא לפגום בברית, עם בחורות בפועל, עם מראות אסורות, עם הוצאת זרע לבטלה באינטרנט, במדיה, לא משנה מה. לא חסר ליצר הרע איך להחטיא היום אנשים. ובן אדם היה כל יום פוגם בברית. התחיל לשמוע את ההרצאות האלו שאנשים שומעים באינטרנט, בפייסבוק, ביוטיוב, לא משנה במה, בוואטסאפ, השתבח שמו לעד, שומר על הברית 4 חודשים, התחתן, חי בקדושה, עושה את זה במצווה, למה לעשות את זה בעבירה אם אפשר במצווה? איך זה רבותיי? כשאנשים מבינים את החומרה של פגם הברית, כשאנשים מבינים כמה המשמעות היא כל כך גדולה וחשובה בעיני השם יתברך ובעיני כל יהודי, אנשים מתחילים רבותיי להשתנות. וזה דבר רבותיי שהיא דרך של אמת, לכן קראנו גם לספר הדרך אל האמת. כי בדור שלנו יש כזה הרבה בלבול, כזה הרבה שיבוש הדעות, שאנשים באמת לא יודעים מה לעשות. כמו שהגמרא בסוטה וחכמים אמרו לפני 2000 שנה, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, זה המציאות בדיוק בדור שלנו. אין לנו מי להישען, אנחנו לא יודעים, אף אחד לא אומר את האמת. אבל רבי שמעון בר יוחאי, רבי אהרון ראטה, אנשים צדיקים של אמת, שהם דואגים לעם ישראל, הם דואגים מה קורה עם כל יהודי ויהודי. הם השאירו לנו דברי הזוהר הקדוש, כדי לבוא להילחם ביצר הרע הזה. בשביל לבוא להילחם ביצר הרע הזה צריך כלים שהשאיר לנו אדוננו רבי שמעון בר יוחאי ורבי אהרון ראטה וכל הצדיקים האחרונים. בלי הדבר הזה קשה מאוד לשמור על ברית הקודש. והנה ראיה אחת לדוגמה רק מהבוקר שקיבלנו מבן אדם, וככה ברוך השם אלפים ורבבות במשך 12 שנה אנשים שומעים את האמת, חוזרים בתשובה, מצליחים לשמור על הברית. זאת אומרת שכן אפשר להצליח, הכל תלוי אם אתה מחפש את האמת
ואתה רוצה לשמור על ברית הקודש, ואם את בת ישראל, אם את מחפשת את האמת ורוצה לשמור על הצניעות שלך. כי אדם שפוגם בברית הוא חוטא לעצמו, אבל בחורה שמחתיעה את הרבים, כתוב בגמרא ובזוהר ובמדרש רבה, שרבי שמעון בר יוחאי אומר, גדול המחתיעו יותר מן הרגו. ומה כל דברי הזוהר הקדוש נאמרו על חומרת פגם הברית, על מי שפוגם בעצמו? אז קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, מי שמחתיעה וגורמת ליהודים להוציא זרע לבטלה, על ידי מעשה חס ושלום או על ידי פריצות, זה פי כמה וכמה יותר חמור ממי שפוגם בברית. כי גדול המחתיעו יותר מן הרגו. אז אם אתם מחפשים את האמת ואתם שומעים את האמת הזאת, אז אתם יכולים להתחזק, להתחיל לשמור על הברית, על הקדושה ועל הצניעות. וזה הדרך הנכונה. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה ובהלכות דעות, חולי הנפש כחולי הגוף. הרמב״ם אומר, אחד מהפילוסופים הגדולים שהיו חוץ מזה שהוא היה רב גדול, הוא היה גם חכם גדול ובקי ברפואת הנפש. חולי הנפש כמו חולי הגוף. אדם שהוא חולה, אדם שהוא לא מרגיש טוב והולך לרופא. אז אם הוא בן אדם נורמטיבי, בן אדם נורמלי, הרופא אומר לו, אדוני, תעשה בדיקה, תעשה צילום. עושים צילום לבן אדם, רואים בצילום, יש לו מחלה. מה זה המחלה? זה לא מחלה רגילה, זה ממרת. אם מתפשטת, היא יכולה להרוג את הבן אדם. אז הרופא אומר לו, אחרי הבדיקה ואחרי הסיטי ואחרי הצילום, אדוני, צריך לעשות לך ניתוח. הניתוח מסובך, קשה, כואב, יש לו התאוששות של הרבה חודשים. אז בן אדם נורמטיבי אומר, דוקטור, אתה הרופא, אתה המומחה, תטפל בי. איי, אבל זה כואב וזה קשה. זה לא משנה, אני רוצה לרפות את הגוף שלי. זה בן אדם נורמטיבי. אדם שהוא לא נורמטיבי, אדם שהוא חולה בנפשו ולא בריא גם בגופו, בגלל שהוא חולה בנפשו, הוא אומר לרופא, דוקטור, הניתוח נשמע לי מורכב מדי, הדבר הזה, הטיפול הזה, נשמע לי שההתאוששות שלו קשה מדי, תן לי אקמול ותעזוב אותי לשג נפשי. זה בן אדם שברח מהברבנל, זה בן אדם חולה נפש. למה? אומרים לו, אדוני, אתה לא מרגיש טוב, יש לך פה בדיקות. הטיפול מראה שאתה צריך טיפול מסיבי, כואב, עם כל הכאב שבדבר, אתה חייב לעבור טיפול. לא תעשה ניתוח, לא תעשה טיפול, אתה תישאר חולה ואולי גם תמות. הבן אדם מה אומר? לא, תן לי אקמול. אומר הרמב״ם, המשל הזה זה בדיוק ככה גם בנשמה של האדם היהודי. חולי הנפש כמו חולי הגוף. אדם שחס שלום חולה בנפשו. מה זה חולה בנפשו? לא אלה שמושפזים באברבנל. אדם שחולה בנפשו שהנפש שלו היא נשלטת על ידי התאווה והיצר הרע של המין, שהוא לא מיישר את התאווה הזאת למעלה לרצון השם יתברך. כמו שאומר הזוהר הקדוש, והאלוהים עשה את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים. אומר רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה הטובה ביותר, בצורה חכמה. האלוקים עשה את האדם ישר, תהיה בקדושה, בתארה, עם אשתך, במצווה. אבל המה, אלו בעלי התאווה, חולי הנפש, שיש להם תאווה והם לא מנתבים אותה לדרך הנכונה, ביקשו חשבונות רבים איך לעשות את התאווה הזאת בהפרזה, לא במצווה, לא בקדושה, לא בתארה, כי הם בולבלים. אבל ברגע שאדם מחפש את האמת, אם אדם רוצה לדעת איך באים ומתגברים על התאווה של היצר הרע, אומר הרופא הגדול רבי שמעון בר יוחאי, יש לך יצר הרע, תדבר עם היצר הרע בשפה שלו. היצר הרע לא מבין בשפה אחרת, רבותיי. אם לא תדבר עם היצר רע בשפה שלו, מה שיקרה השם ירחם ושמור ויציל, היצר רע יפיל אותה ויכשיל אותך ויכשיל אותך ויגרום לך לאבד את חיי העולם הבא שלך. למה? כי חשבת להיות חכם. מה החוכמה? לא רוצה מוסר, לא רוצה לשמוע דברים קשים, שמה, שכביכול מפחידים, מוטב יהיו שוגגים ואלו מזידים כל מיני בלבול הדעת ובלבול הדעות שיש בדור שלנו. וזה רבותיי בנמשל דומה לאותו אדם שהרופא אומר לו, אדוני, אתה צריך טיפול מסיבי, זה קשה לשמוע, קשה לקבל את זה, אבל כדאי לך, זה יעשה אותך בריא, בריא בנפשך, בריא בגוף החכה, בריא בחיי העולם הזה ובחיי העולם הבא. אז אותו אדם שחכם, הוא עד רבה, הוא אוהב לשמוע את זה, למה? כי הוא יודע שזה יחזק אותו, זה יעשה אותו בריא בנפש שלו. אבל האדם שהוא לא חכם, מה הוא אומר? לא רוצה לשמוע, תן לי אקמול. אחד כזה רבותיי דומה בנמשל לאדם שמה? שיש לו מחלה קשה ביותר והרופא אומר לו צריך טיפול. ומה זה הטיפול פה? לשמוע דברי מוסר של החרב נוקמת נקם ברית, שרבי שמעון בר יוחאי כתב לנו בספר הזוהר. כי זו הדרך היחידה להתמודד עם היצר הרע. והדבר הזה רבותיי גם הופיע בגמרא מסכת ברכות. לאו דווקא בדברי הזוהר הקדוש, בדברי הקבלה. הגמרא בברכות אומרת, אמר רבי ישוע בן לוי, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע, שנאמר, אמרו בלבבכם, רגזו ואל תחטאו. אומרת הגמרא הקדושה, אדם צריך להרגיז את היצר הטוב על היצר הרע. אם ניצחת את היצר הרע, אמרת לו, סמי, לילי, תשחררו אותי.
מוטב. אם לא אומרת הגמרא, יצר רע אמר, אתה לא מעניין אותי מה שאתה אומר, אתה חושב שאתה יכול להתגבר עליי, לא רוצה, אני רוצה להחתיא אותך. מה יעשה אדם, יצר רע בא להחתיא אותו, בחורה יש לה יצר רע ללכת בפריצות, להחתיא גבר בזרע לבטלה, לאבד את חיי העולם הבא שלה. מה יעשה, אומרת הגמרא? אם נצלחו, אומרת הגמרא, מוטב. אם לא נצלחו, אומרת הגמרא, מה יעשה? אומרת הגמרא, יעסוק בתורה הקדושה. למה? כי התורה, מה היא עושה? אומרת הגמרא, תנא דבי רבי ישמעאל, אם פגע בך בני, אם פגע בך המנוול, זה יצר רע, פגע בך, רוצה להחתיא אותך. מושכהו לבית המדרש, התורה הקדושה, מה תעשה? תבוא ותשבר את היצר הרע. אם יצחת אותו עם התורה, מוטב. אם לא, אומרת הגמרא, גם התורה לא הצילה אותו. יש אדם לומד תורה ויש לו עירורים של ניוף, של זימה בתוך הלימוד תורה. ויצר הרע, לא, לא מצליח להישבר לו. אומרת הגמרא, יקרא קריאת שמע, יקבל עול מלכות שמיים. אם ניצח אותו עם עול מלכות שמיים, מוטב. אם לא עזר לו, לא תורה, לא קריאת שמע, מה יעשה בן אדם? איך יתגבר על היצר הרע? אומרת הגמרא הקדושה, מסכת ברכות, יזכיר לו את יום המיטה שנאמר, ודום מוסלה, אומר רש"י, מיטה עולמית, דומיה עולמית. כלומר, חכמים אומרים דבר כזה, אדם יש לו יצר הרע, בא להחתיא אותו. בחורה, יש לה יצר הרע, רוצה להחתיא אותו בפריצות, בהשם ירחם להחתיא גברים. מה יעשה בן אדם? אז אומרת הגמרא, תתרגז, לא עוזר ההתרגזות שלך, יצר הרע יותר קשה ממך, יותר קשה ממך. מה תעשה? תלמד תורה. איך יכול להיות שבן אדם לומד תורה ולא יתגבר על היצר הרע? אומרים האחרונים, בן יעקב, בגלל שהלימוד תורה הזה הוא לא טהור ולא קדוש ולא לשמע ולא נלמד כראוי, לכן זה לא מציל את האדם מיצר הרע. אוקיי, קריאת שמע, מאן דכר שמיה, הוא לא מצליח עם הלימוד תורה, אז גם קריאת שמע שלו, עול מלכות שמיים, הוא לא מצליח. אז מה יעשה בן אדם והיצר הרע יתגבר עליו? איך הוא מתגבר עליו? אומרת הגמרא, דומוס אלה, מה פירוש? תזכיר ליצר הרע שלך, לגוף שלך. שהנשמה הקדושה שבך נמצאת, תזכיר לגוף שלך את יום המיטה. וזה הפתרון. ולכן הגמרא נוקדת מהקל לחמור ביותר. למה לא אומרים מיד יום המיטה? כדי שאדם לא יהיה בעצבות. והשכינה הקדושה לא שורה על האדם, אלא מתוך שמחה של מצווה. יבדו את השם בשמחה וגילו ברעדה. אדם לא צריך להיות בעצבות וייאוש. אבל אדם שרוצה לבוא להתגבר על היצר הרע, ושום דבר לא עוזר לו. הנה אומרת הגמרא וחותמת, הדבר החזק ביותר שהגמרא אומרת בברכות, זה מתחיל מהקטן, כביכול תורה, עול מלכות שמיים, קריאת שמע. לא עזר, לא תורה, לא קריאת שמע. יום המיטה, תזכיר ליצר הרע, לגוף שלך, מה יהיה הסוף שלך? איזה יצר הרע קשה ביותר יש בדור שלנו, שבשביל לבוא לשמור על הברית צריכים כלים וכלים משונים. צריך לבוא עם ארטילריה בשביל לנצח את היצר הרע הזה. למה? כי הגוף שלנו הוא קשה ביותר. היצר הרע קשה ביותר. חייב לדבר עם היצר הרע בשפה שהגמרא בברכות אומרת. זה היצר הרע נשבר אך ורק, רבותיי, על ידי לימוד הגמרא ולימוד המוסר של רבותינו שמסבירים מה קורה עם האדם ומה יעשה עם האדם שלא שמר על ברית הקודש או בת ישראל שהחתיאה גברים. ולכן השתבח שמו לעד, השם יתברך רחם על הדור שלנו האחרון ושלח לנו השתבח שמו את רבי אהרון רטה בעל טהרת הקודש, אדמו"ר משומר אמונים, שהביא לנו מדברי הזוהר הקדוש וסידר את הדברים בסדר מופתי ביותר, לבוא להבין כמה זה חמור עוון פגם הברית. אז זה הטיפול שמתחיל, טיפול הנפש, אנחנו עכשיו נקרא מהספר טהרת הקודש, הבאנו בספר הדרך אל האמת. אדם שחכם לב ייקח מצוות, ישמע את הדיבורים שאומר רבי אהרון רטה בשם הזוהר הקדוש, בשם הגמרא ורבותינו, ויבין כמה חומרת עוון פגם הברית. וישמיע ליצר הרע שלו, תראה איזה חמור זה, איך אדם חוצפן מסוגל לפגום בברית הקודש, גוף אחור, גוף רשע ורע, צריך לדבר עם היצר הרע בשפה שלו, לא תדבר איתו, יכניע אותך וישבור אותך. אבל הנה, אדם שהצליח לשמור על הברית, בהתחלה זה קשה, שומר כמה חודשים, מתחתן בקדושה ובטהרה, זה הדרך של האמת רבותיי. אז מי שמחפש את האמת, ישמע, ישכיל ויבין, יוסף חכם ויקח לקח. פגם א' שמתחיל רבי אהרון רטה. הפגם הראשון, אומר רבי אהרון רטה, מובא מסכת נידה בדף ט"ז עמוד ב', אמר רבי שמעון בר יוחאי, ארבעה דברים הקדוש ברוך הוא שונא ואני איני אוהבן. יש ארבעה דברים, אומר רבי שמעון בר יוחאי בגמרא מסכת נידה, שהקדוש ברוך הוא שונא אותם. על מה נאמר הקדוש ברוך הוא שונא? לא כל דבר רבותיי נאמר עליו שהקדוש ברוך הוא שונא את זה, ורבי שמעון בר יוחאי לא אוהב אותם. למה? כי זה כזה חמור שהקדוש ברוך הוא שונא את הדבר הזה. מי הם ארבעה הדברים האלו שהקדוש ברוך הוא שונא ורבי שמעון בר יוחאי לא אוהב את המעשים האלו?
מי שנכנס לביתו ואין צריך לומר לבית חברו בפתאומיות, אדם שנכנס לבית חברו בפתאומיות, אולי אישה עושה משהו של צניעות, ומאדם נכנס לחברו, אפילו לביתו, לביתו, כן? כל שכן לבית חברו בפתאומיות, ופתאום הוא עושה, המשפחה, האישה עושה משהו לא צנוע, הוא נמצא במצב לא נעים, הדבר הזה הקדוש ברוך הוא שונא, כי הקדוש ברוך הוא אוהב צניעות. הדבר השני, אומרת הגמרא בנידה, האוחז באמה הוא משתין בבית הכיסא, כמו שכתוב בגמרא, שזה מה שהגמרא במסכת נידה אומרת, רבי אליעזר אומר, כל מי שאוחז באמה הוא משתין, כאילו הוא מביא מבול לעולם, ותכף נבהר את הכוונה. הדבר השלישי, מי שמשתין ערום לפני מידתו, אדם שמשתין פעם, לא היו בתי כיסא בבית שלו, לכן הגמרא אומרת, מי זה בן אדם שנקרא עשיר? אומרת הגמרא, מי שיש לו כיסא בביתו, בית כיסא בביתו, זה אומרת הגמרא נקרא עשיר, ברוך השם אז כולם היום עשירים. הדבר הרביעי, מי שמשמש מיטתו בפני כל חי, כלומר אדם שמשמש מיטתו עם אשתו ובחוסר צניעות, ואנשים חס שלום שומעים את זה, אומרת הגמרא, זה הקדוש ברוך הוא שונא, ורבי שמעון בר יוחאי לא אוהב. על מה רבי שמעון בר יוחאי אומר שהקדוש ברוך הוא שונא ורבי שמעון בר יוחאי לא אוהב? הגמרא בנידה אומרת דף י"ג עמוד א', רבי אליעזר אומר, כל האוחז באמה הוא משתין, שזה אדם רווק, שאוחז באמה הוא משתין, אדם שהוא רווק, ולפי בעל התניא, עם אדם שהוא נשוי ואשתו נידה, גם כן זה בעיה שהוא אוחז באמה הוא משתין, מה הכוונה? הוא נוגע באיבר. ואומר רש"י, שרבי אליעזר אומר, כאילו מביא מבור לעולם. אדם רק נכנס לבית כיסא, אומרת הגמרא הקדושה, אוחז באמה הוא משתין, עושה כביכול את הצרכים שלו, אומרת הגמרא, ובגלל שהוא אוחז באמה, שמא יבוא לידי חימום, ושמא יבוא לידי זרע לבטלה, אומר רש"י הקדוש, עבירה זו הייתה בידם של אנשי דור המבול, שנאמר, כי ישחית כל בשר, ברותחים קלקלו, ברותחים נענשו. אדם זה נוהג לפי מנהג אנשי דור המבול, שהיו משחיתים זרם ארצה, וזה גם כן ממשיך במנהגם. רבותיי, תראו איזה דבר מפחיד הדבר הזה. אדם נכנס לבית כיסא רווק, ואדם רווק הולך לבית הכיסא, עושה צרכיו. גם אדם שרוצה לבוא לסרוך נעליים, חכמים אמרו לו איך לסרוך נעליים. ימין, שמאל, שמאל, ימין. אז כל שכן, קל וחומר, בברית הקודש, שזה מה? היסוד של כל היהדות של האדם היהודי, אומרים לו, אדוני, אם אתה רווק ואין לך אישה, או אתה נושא עם אשתך בנידה, ואתה בא ועושה צרכים ונוגע באיבר, בחלק הקדמי, באתרה של הברית קודש, שמא תבוא לידי חימום, שמא תבוא לידי זרע לבטלה, ואין לך אישה שתציל אותך מן החטא. כשאתה עושה דבר כזה, אומרת הגמרא, כאילו אתה מביא מבול לעולם, אומר רש"י, מתנהג, פשט רבותיי, לא להיות מבולבלים. רש"י אומר, נוהג במנהגם של אנשי דור המבול, תראו רבותיי איזה דבר חמור זה. ומה רבי שמעון בר יוחאי אומר? ארבעה דברים הקדוש ברוך הוא שונא את זה. הקדוש ברוך הוא שונא את מי שמה? את מי שעושה את המנהג הזה. הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי בוודאי. הקדוש ברוך הוא שונא את המעשה הזה, כי איתם הוא חטאים, לא חוטאים. אבל המעשה הזה הוא שנוי בעיני בורא עולם. למה שמא יבוא לידי זרע לבטלה? קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, אדם שחס ושלום משחית זרעו לבטלה, ומחמם עצמו, השם ירחם, ישמור ויציל. ורבותיי, הדבר הזה נפסק להלכה בשולחן ערוך, אור החיים, סימן ג' סעיף י' ד', בהנהגת בית הכיסא, אומר מרן, רבי יוסף קארו, לא יאחוז אדם רווק באמה וישתין מפני שמוציא שכבת זרע לבטלה. ואדם נשוי במידת חסידות גם כן להחמיר. אומר המשנה ברורה, למה? שמא על ידי הנגיעה יבוא לידי חימום, שמא יבוא לידי זרע לבטלה. זה אומרת הגמרא, אדם שעושה כזה מעשה, השם מרחל, כאילו מביא מבול לעולם, והקדוש ברוך הוא שונא את המעשה הזה, ורבי שמעון בר יוחאי לא אוהב. לכן אומרת הגמרא בהמשך בנידה, כשאדם עושה את הצרכים שלו, אם הוא לא ינגע באיבר, מה יקר כביכול? יהיה לו טפטוף. הטפטוף הזה נראה כאילו כביכול שהצרכים שהוא עושה בדרך כלל באדם נורמטיבי, אז הוא עושה צרכיו קטנים, זה יוצא בקשת. אבל מאדם שלא ינגע באיבר, אז זה ייראה כביכול שנופלים לו טיפות של קטנים, ואיך זה נראה? כאילו זה נופל על הרגליים שלו. כי כיוון שהוא לא אוחז באמה והוא משתין, אז נופלים לו ניצוצות על הרגליים. אז מה יבואו ויגידו? שהאדם הזה לא יכול להביא ילדים לעולם. אז אמרו חכמים לרבי אליעזר, אז אם האדם יעשה צרכה ולא יאחוז באמה,
ויפלו נוצצות על הרגליים שלו, ואשתו בהיריון, אשתו הביאה ילדים לעולם, מה יגידו? הילדים האלו לא באו מאותו אבא. למה? כי הנה, הבן אדם הזה נופלים לנוצצות על הרגליים. זה סימן שהוא לא יכול להביא ילדים לעולם. אז מאיפה אשתו הרע? השם ירחום עם אשתו בגדה בו והביא ילדים ממישהו אחר. אז אומרת הגמרא הקדושה, אמרו חכמים, לא מוטב שמה יאחוז בעמה וישתין, מאשר יוציאו לעז על אשתו שהיא אשתי שבגדה, והבנים שלו ממזרים. תראו מה זה רבותיי, הרי גדול כבוד הבריות שדוחה לב בתורה. כבוד הבריות זה דבר חשוב ביותר בעיני התורה, בעיני הקדוש ברוך הוא. אז מה, שיוציאו לעז שהבנים שלו ממזרים זה יותר טוב? אז שיאחוז בעמה. מה אמר להם רבי אליעזר? אומרת הגמרא הקדושה, אמר להם לרבי אליעזר, מוטב שיוציאו לעז על הבנים שלו שהם ממזרים, ולא יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. אדם רווק, אוחז בעמה ומשתין, כבר רשע בעיני המקום. תראו מה רבי אליעזר הגדול אומר. רבי אליעזר ששמים אותו על כף מוזיים מצד אחד, ואת כל חכמי ישראל צד אחד, רבי אליעזר מכריע את כולם. רבי אליעזר הגדול. מוטב שמה יוציאו לעז על בניו שהם ממזרים, ולא יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. תראו מה זה רבותיי. למה? כשאדם נכנס למקום התעוררות של היצר הרע של הרעיות, וזרע לבטלה, רק הוא נכנס למקום התעוררות. זה כזה סכנה גדולה, זה כמו סם המוות שאדם שותה, והשם ירחם ישמור ויציל, יבוא לידי זרע לבטלה. והאבון הזה הוא כל כך חמור בעיני הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא בגדר רשע אם אדם לא עושה תשובה. ולכן, הדבר הזה כזה חשוב לא לאחוז בעמה ומלשתין, אלא לעשות הכל על פי הלכה בשולחן ערוך. הוא מסיים רבי אהרון רד על חומרת פגם א', ועכשיו באבונות הרבים, זה הבירור האחרון, תכלית הזוהמה של דור המבול. זה לפני 70 שנה רבי אהרונת הכתב. ולכן מעשיהם כמו שם, בפקירות, בפריצות, בעזות, והשחטת זרע לבטלה, והוא סימן לבירור האחרון, בעזרת השם שבקרוב יצמח צמח צדיק בקרבנו. מה אנחנו רואים פה רבותיי? את חומרת פגם הברית, פגם א', שאדם שחס שלום אוחז בעמה ומשתין, כאילו הוא מביא מבול לעולם, וזה דבר שהקדוש ברוך הוא שונא ורבי שמעון בר יוחאי לא אוהב. פגם ב', אומר רבי אהרון רטה, שהגמרא שם אומרת, אמר רבי יוחנן, כל המוציא שכבת זרע לבטלה חייב מיתה, שנאמר וירא בעיני אדוני אשר עשה וימת גם אותו. אומר רבי אהרון רטה, הרי תראה שאדם שמשחית זרע לבטלה חייב מיתה כמו ערב ועונן, בניו של יהודה שהשחיתו זרם והמית אותם השם. התורה הקדושה אומרת בספר בראשית שערב ועונן השחיתו זרם לבטלה. הם לא רצו שתמר תיכנס בהיריון. למה? שכביכול ההיריון טיפה מוריד את היופי. אז בגלל זה הם השחיתו זרם לבטלה. אז אדם שמשחית זרע לבטלה הוא חייב מיתה. אז רבותיי, נבוא ונשאל שאלה פשוטה, איך יכול להיות שהרבה אנשים משחיתים זרע לבטלה ועדיין הם חיים? הרי הם חייבים מיתה. אז קודם כל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, השם השם, אל רחום וחנון, אל חפיים ורב חסד, באמת נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה. אומר רש"י בגמרא בבא בתרא, ערך חפיים מאריך אפו לרשעים. אמנם אדם שמשחית זרע לבטלה הוא רשע. הקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות לאותו בן אדם, הקדוש ברוך הוא מחכה לבן אדם הזה. למה? אומר רש"י, יודע בהם שיחזרו בתשובה, בגלל שהקדוש ברוך הוא יודע שהנשמה הזאת היא קדושה, והיצר החטיא אותו והפיל אותו. למה? כי בגלגול הקודם שלו הוא חטא בזרע לבטלה בדור המבול. ולכן האדם הזה, הנשמה היהודית הזאת, הוא צריכה לבוא בגלגול נוסף, לשקוע בקליפות כבראשונה, כמו שאומר רבנו ארי בשער הגלגולים, הקדמה ג', ולכן עכשיו האדם שקע בקליפה כבראשונה, ועכשיו תתמודד עם היצר הרע, תבוא, תצא החוצה, איך? תשמע את השיעורים האלו, תשמע את ההרצאות האלו, תקרא את הספר, את הדיבורים של הזוהר, שרבי אמרת, שרבותינו ראשונים ואחרונים, ועכשיו תבוא, תתגבר ותתקן את הנשמה שלך מהגלגול הקודם שלך. למה? כי בורא עולם מאמין בך, בורא עולם יודע שהנשמה שלך היא קדושה, ובגלל זה באת לבוא וקיבלת עוד צ'אנס לבוא לתקן מה שחטאת בגלגול הקודם שלך, וזה ההזדמנות שלך. לכן בן אדם עוד לא מת. למה? כי הקדוש ברוך הוא נותן הזדמנות לאדם, כי השם אוהב אותנו. אז זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא עדיין משאיר את מה? את היהודים חיים. ולכן משה רבנו אמר, ריבונו של עולם, הודיעני נא דרכיך. גם משה רבנו רבותיי שאל את השאלה הזאת, מפני מה יש צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו. כך אומרת הגמרא בברכות. בסיכום הדברים הגמרא אומרת, צדיק וטוב לו, צדיק גמור, רשע וטוב לו, רשע לא גמור. אז שם הגמרא אומרת, יש רשע וטוב לו ורשע ורע לו. רשע וטוב לו, רשע לא גמור, רשע ורע לו, רשע גמור.
מה זה רשע וטוב לו? אומר המהרש"א הקדוש, בגלל שהוא עשה קצת מצוות, אז הבן אדם הזה מקבל בפיראון, בקש, במזומן, את שכר המצוות שהוא עשה בעולם הזה, הוא מקבל במזומן. למה אומר המהרש"א? כדי להיפרע ממנו בעולם הבא. אז כביכול הוא עשה משהו, אז אומרים לו, אדוני, אבל אתה רשע, אתה מחובר לעולם הזה, אתה עושה מצוות, אוקיי, קח את הקש, קח את המזומן, תהנה מהעולם הזה. למה? אומר המהרש"א, להיפרע ממנו בעולם הבא. אז השם ירחם ישמור ויציל, אם האדם שואל שאלה כזאתי, והוא חז ושלום, יש לו איזה ספק בדבר, אז הנה, אם הוא רוצה להיות מאלו שלא מאמינים וכופרים ואפיקורסים, שרוצים להיות רשע וטוב לו, תפדל, כל הרוצה לטעות, יבוא ויתה. השם ירחם ויציל, המדרש רבה אומר, שמשה רבנו כתב בתורה הקדושה בספר בראשית, נעשה האדם בצלמנו. אומר משה רבנו, ריבונו של עולם, למה אתה נותן ביטחון פה למינים? מה זה נעשה? תגיד, אעשה אדם בצלמנו. מי ברא את האדם? הקדוש ברוך הוא. מה זה נעשה? נעשה זה רבים. מה, יבואו בני האדם, המינים, אפיקורסים, יבואו ויגידו, מי ברא את האדם? הקדוש ברוך הוא, ועוד שותף. אז למה אתה אומר לי לכתוב נעשה? תגיד לי לכתוב, אעשה אדם בצלמנו. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו? משה, תכתוב נעשה אדם בצלמנו, וכל מי שרוצה לטעות, שיבוא ויתה. הקדוש ברוך הוא נתן בעולם הזה, רבותיי, בחירה. מי שרוצה לטעות, שיבוא ויתה. אז מי שרוצה לבוא ולטעות ולבוא ולומר, הנה אדם עושה זרע לבטלה, אז השם ירחם, הוא נהנה בעולם הזה. איך יכול להיות? כדי להיפרע ממנו בעולם הבא. זה השם ירחם ישמור ויציל. או אדם שהוא עושה זרע לבטלה, הוא חייב מיתה, כמו שאומרת הגמרא, רבי יוחנן אומר, איך הוא חי? בגלל שהקדוש ברוך הוא יודע שהוא נשמה קדושה. כן, אדם שהוא נשמה קדושה יש לו יצר רע גדול, כי כל הגדול מחברו יצרו הגדול ממנו. זה לא בא לייאש בן אדם, אדם צריך לבוא ללחם ביצר רע. הרבה אנשים שהיו בשאול תחתיות, רבותיי, דיברו איתי והם היו נועפים גדולים ביותר. אבל ברוך השם, שמעו שיעורים, קראו ספרים, התחזקו והצליחו לצאת. כל יהודי יכול להצליח, כל בת ישראל יכולה, אם היא תרצה לבוא ולהיות צנועה. אז אדם שפוגם בברית חיה מיתה, זה הדבר השם ירחם ישמור ויציל. דבר ראשון, בגלל שהקדוש ברוך הוא נותן צ'אנס לאדם אז הוא מאמין בה, אז הוא לא לוקח אותו טרם זמנו, כי הוא ערך הפיים. דבר שני, ייתכן שאדם עושה זרע לבטלה ונפחרים ממנו בקש, במזומן, אז הוא חי, הוא מקבל מזומן בעולם הבא, בעולם הזה. דבר שלישי, רבותיי, אחד מהדברים שהזוהר אומר, שלפני ביאת המשיח, הדור הזה יקרא דור התאום. למה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, דור התאום, התאום זה אותיות המוות. מה זה מוות? הגמרא אומרת, שלושה אנשים נחשבים למת. מי שאין לו ילדים, מי שהוא עיוור, ואדם שהוא עני, אומרת הגמרא, נחשב למת. למה אדם שהוא עני נחשב למת? הגמרא במסכת סוטה אומרת, אמר רבא, כל מי שזלזל בנטיית ידיים, נעקר מן העולם. כך אומרת הגמרא הקדושה. רש"י קודם, מה זה נעקר מן העולם? חייב מיתה. תוספות במקום, מקשים קושייה. אומרים בעלי התוספות, למה דווקא רש"י בא מפרש, מי שמזלזל בנטיית ידיים, חייב מיתה? הרי כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, לאו דווקא נטילת ידיים. אז מאיפה רש"י באת ופירשת שהמזלזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם? מה זה נעקר מן העולם? חייב מיתה. לכן תוספות אומרים על כל דבר שאדם עובר על דברי חכמים חייב מיתה, לאו דווקא על נטילת ידיים. אז מה זה נעקר מן העולם? אומרים בעלי התוספות, נעקר מן העולם פירושו של דבר שהוא נעשה עני. ואדם שהוא עני זה יותר קשה ממיתה שבאה על ידי נחש שמקיש בן אדם. למה? אומרים רבותיי בעלי התוספות, אדם שהוא מקיש אותו נחש הוא מת, שלום על ישראל. אבל אדם שהוא עני הוא עובר כל יום מוות. כמה אנשים רבותיי בדור הזה שהגמרא אומרת אין בן דוד בת שתכלה פרוטה מן הכיס, שאנשים טרודים כל היום בפרנסה, וגם מישהו עשיר הוא לא עשיר, הוא עני, כי הוא עני בדעת. למה? כי כל היום הוא טרוד במחשבה שלו. אז כל שכן אדם שהוא עני ואין לו כסף, אז הוא כל יום טועם טעם מוות. מאיפה טעם המוות הזה? אומר רבי יוחנן, כל המוציא שכבת זרע לבטלה חייב מיתה. מה זה מוות? עניות, אומרים בעלי התוספות. אדם שהוא עני וקשה לו בפרנסה, קשה לו בחיים שלו, למה זה? אומרים רבותינו עליהם השלום, בגלל שהוא עושה זרע לבטלה. ולכן כתוב בשולחן ערוך שאדם צריך להיזהל לא לזלזל בפירורי הלחם. למה? כי מי שמזלזל בפירורי הלחם, עניות באה עליו. אומר הזוהר הקדוש, מי שמזלזל בפירורי לחם, עניות באה עליו. כל שכן, מי שמזלזל בפירורים של המוח, שזה טיפות זרע לבטלה שהוא מוציא מהמוח שלו, העניות רודפת אחריו, רחמנא ליצלן.
אז זה רבותיי פגם בית. אבל מי ששומר על הברית, השתבח שמו לעד, מה קורה לו? הוא מקבל עשירות גדולה ביותר. הוא מקבל מלכות, הוא זוכה למלכות כמו יוסף הצדיק. כי למה? יוסף הצדיק עמד בניסיון של פגם הברית. הוא נער, בן 18, נמצא במצרים, כמו בדור הזה, רבותיי. יהודי נמצא בפיתויים, בניסיונות, והוא שומר על הברית. הקדוש ברוך הוא עושה אותו מלך, והוא נמצא מעל המזל, ויש לו פרנסה בנקל. כמה אנשים אמרו לי, כל החיים שלהם השתנו בזכות שמירת הברית. למה? עשו מסירות נפש, לכבוד בורא עולם, בורא עולם נותן להם סייעתא דשמיא, בהצלחה, בזיווג, בפרנסה, בהכל. הכל, רבותיי, תלו בברית הקודש. הדבר הרביעי, חייב מיטה, אדם מרגיש מת בנפש שלו. כמה אנשים, רבותיי, אמרו לי בשבועות האחרונים, היו פוגמים בברית הקודש, היו מרגישים טעם של מיטה. אין לך דבר שמסלק את הנשמה היהודית ואת החיות שלה מקרבה כמו אבון פגם הברית. האבון פגם הברית הזה ממית את הנשמה היהודית שבקרבך. יש לך עצבות, כעס, מרה שחורה, אתה מעורר את כל הזוהמה של התומה, השם ירחם ממה? מאבון פגם הברית, מאבון זרע לבטלה. בחורה, אין השמחה בחיים, אין הישוב הדעת, אין לה שמחת נפש. למה? כי היא מחתיעה את הרבים. כל אחד שמסתכל עליה, השם ירחם, ישמור ויציל, היא בורד מלאך חבלה. מה מלאך החבלה הזה עושה? מלווה אותה. הוא עושה לה ליווי משטרתי של מה? ששמה ולילי. אז היא מרגישה עצבות, מרגישה דיכאון. למה? כי היא מושכת עליה אנרגיות של תומה וסטרה אחרה. והכל למה? בגלל פגם הברית. זה פגם ב', רבותיי. ממשיך רבי אהרון רטה ואומר בפגם ג', רבותיי, לתפוס חזק, אנחנו בעזרת השם יתברך נותנים את כל הכוח מהספר הזה. רבי יצחק ורבי עמי אומרים, כל מי שמשחית זרעו לבטלה, כאילו שופך דמים, שנאמר בנביא ישעיה, הנחמים באלים תחת כל עץ רענן, שוחטי הילדים תחת סעיפי הסלע, אל תקחי שוחטי, אלא הסוחטי. ואומר רבי אהרון רטה, כך מובא בספר הזוהר הקדוש, שאדם שפוגם בברית הקודש, יותר גרוע ממי שרוצח. תשמעו רבותיי, למה? שזה שופך דמים של בן אדם אחר, שהשופך דמים הורג אחרים. כאן אדם שעושה זרע לבטלה, הוא הורג את הבנים שלו ממש. מי שיש לו טיפה אמונה בבורא עולם ובדברי הזוהר הקדוש, בדברי רבותינו, איך לא יכול רבותיי להזדעזע מה שאומר פה הזוהר, שאדם שפוגם בברית הקודש יותר חמור ממי שרוצח בני אדם. תראו לי בעולם אנשים שמה, אין להם הרתעה מלרצוח בני אדם. אדם שרוצח זה הדבר הקשה ביותר. אדם שרוצח יכול לקבל מאסר עולם, ופה בחוץ לארץ, השם ירחם, יכול לקבל 100 שנה. הוא מת כבר אחרי 20 שנה, אבל מה? זה כזה חמור בעיני כולם, שכולם יודעים, אסור לרצוח. מה אומר הזוהר? מי שפוגם בברית, יותר גרוע ממי שרוצח. איך רבותיי אנשים איבדו את הרגש הזה של שמירת הברית, רחמנא ליצלן, זה ממש דור המבול, דור הפלגה בדור הזה. אדם שפוגם בברית, יותר גרוע ממי שרוצח. איך אדם יכול להעיז לפגום בברית? אומר רבי אהרון רטה, למה זה כזה חמור וזה נקרא יותר גרוע ממי שפוגם בברית יותר מגרוע ממי שרוצח? אומר רבי אהרון רטה, כי מכל טיפה מלביש את אשתו של השטן ומקבלת את הרוחניות טיפה בקרבה, ולדת מזה מזיקים הנקראים ניגי בני אדם. ואלו הטיפות יותר קשה יותר לנתק מן הנשמה יותר מכל שאר הקליפות שבעולם, וגם מכל ביות אסורות, מכיוון שאלו נקראים בנם ממש. כי יש מי שמוליד בגשמיות בנים ממזרים. אדם שבעל השתיש, אדם שבעל הגויה, הוא מוליד ילדים שיש ממש גופות. ככה פוגם בברית, הוא מוליד ברוחניות, לא בגופות, ממזרים. והוא לא דומה לאלו שנבראו עד הפגם של זרע בטלה. ועל מי שפגם בברית הקודש נאמר, באדוני בגדו כי בנים זרים ילדו. ולאחר מותו של האדם אומר רבי אהרון רטה, שהשחית זרע בטלה, הולכים אלו הבנים אחרי מיטתו של המה, של הנפטר. אדם נפטר מן העולם, שמים אותו על הלונקה, עושים לו הספדים, אנא בכוח, הנה מיטתו, שמים עליו את הטלית, ואומר רבי אהרון רטה בשם הזוהר הקדוש, וכך מביא רבנו הרי הקדוש, הולכים אלו הבנים של הזרע לבטלה אחרי מיטתו, וצועקים אליו, אבא, אב לן חיי, אב לן מזונה, ולא זזים מהגופה שלו עד שנוקמים ממנו נקמות גדולות בתמרורי תמרורים רחמנא ליצלן. אוי לאותה בושה, אוי לאותה כלימה, השם ישמרנו. אומר רבי אהרון רטה, שאדם נפטר מן העולם רחמנא ליצלן, כל מה שהוא עשה זרע לבטלה מלווה אותו. אבל מה אומר הזוהר הקדוש? וכך מביא רבי אהרון רטה, שאדם ששמר על ברית הקודש, או אדם שפגם אבל חזר בתשובה ותיקן את עוון פגם הברית, ביום מיטתו של האדם ששמר על ברית הקודש לא באים לקחת את נשמתו אלא השכינה הקדושה בכבודה ובעצמה.
ולא מתגלית יציאת נשמתו, אלא ידי השכינה הקדושה. ואין רשות לא לדומה ולא לכל מלאכי החבלה לבוא ולקחת את נשמתו של מי ששמר את ברית הקודש. כי מי ששומר את ברית הקודש, רבותיי, מי לוקח את נשמתו? הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו והשכינה הקדושה באים ולוקחים את נשמתו. למה? כדאי בן אדם ששמר על ברית הקודש שיבואו הקדוש ברוך הוא והשכינה בכבודם ובעצמם לבוא לקחת את נשמתו. למה? כי פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. מי זה נקרא צדיק? אומר רבי חיים ויטל בשם רבנו ארי, מי ששמר על ברית הקודש. אז מי ששומר על ברית הקודש לא נאמר עליו הדבר הזה. אבל אדם שפגע בברית הקודש ולא עשה תשובה ולא תיקם גם הברית, רחמנא ליצלן, כל הילדים שהוא עושה בזרע ובטלה מחכים להיפרע ממנו. השם ירחם ישמור ויציל, אדם שלא עשה תשובה או לא זכה לחזור בתשובה ויכול להיפטר ברגע אחד, השם ירחם ישמור ויציל, חמאס מחכה לו. מה זה חמאס? חמאס, אל-קאידה ואיראן וכולם ביחד ביום המוות. לכן זה פגם ג', וזה רבותיי הדבר שגורם לאדם, השם ירחם, לידי מחשבה של כפירה, לידי מחשבה של זנות, לידי מחשבה של אפיקורסות. האדם קשה לו להתקרב להשם באמת, הוא מזויף, הוא רוצה גם עולם הזה, גם עולם הבא, הוא מתנהג כמו עשיו הרשע, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. ולמה? אפשר להגיד, כי זה הכוונה של הפסוק, בהשם בגדו. למה? כי בנים זרים ילדו. למה אדם כביכול בוגד בתורה הקדושה ולא מצליח לשמור את התורה באמת? למה בחורה לא מצליחה ללכת בצניעות? למה? כי בנים זרים ילדו. ברגע שאדם עושה זרע לבטלה, בנים זרים, זרים שלא בקדושה או בטהרה, הוא כביכול בוגד בתורה הקדושה ולא מצליח לשמור את התורה הקדושה. זה רבותיי, פגם ג', פגם ד'. ממשיך רבי אהרון רטה ואומר, שהגמרא אומרת, רבי אסי אומר, כל המשחית זרע לבטלה כאילו עובד עבודה זרה. תראו רבותיי מה אומר רבי אסי בגמרא, אדם שמשחית זרע לבטלה כאילו עובד עבודה זרה. איזה יהודי עושה עבודה זרה, רחמנא ליצלן? וזה גמרא. וממשיך רבי אהרון רטה, אומר בזוהר הקדוש ספר ויקרא דף י' ג' עמוד ב', ממשיך הזוהר ואומר, ולא שיקרנו בבריתך. כל מי שמשקר בעוד ברית קודש שנרשם בבשרו, זה היה בברית מילה שעשית בגיל 8 ימים. מה זה משקר? פוגם בברית הקודש בזרע לבטלה במשכב ביה אסור, כאילו משקר בשמו של המלך. למה אדם שפוגם בברית הקודש משקר בשם הקדוש ברוך הוא י' כ' ו' כ', הועיל בשמו של המלך? אומר הזוהר הקדוש, נרשם בבשר של האדם, וכתוב, אם שכחנו שם אלוקנו ונפרוס כפינו לאלזר, כמו שנאמר, ולא שיקרנו בבריתך. ומה השקר שאדם משקר? שפורס כפיו לעבודה זרה, שמשקר בברית הקודש, שזה משחית זרע לבטלה. וכל מי שפוגם את אותו ברית קודש, אדם שפוגם את ברית קודש, אומר הזוהר הקדוש, כאילו משקר בכל התורה כולה. תראו מה זה רבותיי, אני קורא את זה ואני מזדעזע, איזה דבר מזעזע זה. אדם שפוגם בברית הקודש, משחית זרע לבטלה, בגלל שהוא משקר בשמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הוא משקר בכל התורה כולה. ואומר רבי אהרון רטה, תראה, כי על ידי שאדם משקר בעוד ברית, נחשב כאילו פורס כפיו לעבודה זרה, כמו שמובא בספר ניצוצי אורות, על דרך הכתוב ידיכם דמים מלאו, שהגמרא בנידה אומרת שזה מדבר על אלו ששופכים זרם לבטלה. למה רבותיי, אדם שפוגם בברית הקודש, השם ירחם, הוא מגיע לכזה דבר? כי רבותיי, כל יסוד היהדות של עם ישראל עומד בברית הקודש. יש דברים שזה נקרא קו אדום ביהדות. ומה זה? מראה משולחן ערוך אומר, ביורה דעה, כל דבר ודבר שבאים הגויים ואומרים לבן אדם, תחלל שבת, אם לא, ניתן לך כדור בראש. מה ההלכה אומרת? יחלל שבת. למה? כי זה לא דבר של יהרג ואל יעבור. או כל עבירות שיש בתורה, אומרים לבן אדם, תעבור על זה, אם לא נהרוג אותך, יעבור ולא יהרג. חוץ משלושה דברים, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. יש דברים בתורה וביהדות רבותיי, שזה נקרא על פי התורה הקדושה, יהרג ואל יעבור. עבודה זרה, גילוי עריות, שזה פגם הברית, לשכב עם נשים אסורות, זה נקרא דדליין, קו אדום, אסור לך לעבור את זה. לכן באים, אומר הרמב״ם, חכמים ומדברים בצורה קיצונית. למה? תדע לך שאתה משחק באש של חיי העולם הזה וחיי העולם הבא שלך. לכן אומרים לך, פגמת בברית, כפרת ושיקרת בשמו של מלך מלכי המלכים ובכל התורה כולה. תראו רבותיי איזה דבר מזעזע זה. אבל ממשיך רבי אהרון רטה ואומר בספר טהרת הקודם שם הזוהר, שכל מי ששומר על ברית הקודש כאילו קיים כל התורה כולה. השתבח שמו לעד.
אדם ששמר על ברית הקודש, הוא אומר בעל הנועם מלימלך. הגמרא אומרת, עבר קטן יש באדם, מסביעו רעב, מריבו שבע. אומר בעל הנועם מלימלך, רבי אלימלך מליזנסק, כשהוא היה קודש קודשים, מלאך השם צבקות היה. רבי אלימלך אומר, עבר קטן יש באדם, מסביעו רעב, מריבו שבע. פשט ידוע, אדם שכל היום מסביע את התאווה שלו, מסביעו, כל היום מאכיל בגם הברית, כל היום נואף, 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 תמיד הוא יהיה רעב, תמיד ירצה עוד ועוד, אז תמיד יהיה רעב, זה הפשט. מריבו, שומר על עצמו בקדושה, בטהרה, שבע, נשמה שלו שבעה, מרגיש טוב, בקדושה, בטהרה, זה הפשט. אומר רבי לי, מלך מליזנס, כלפי תורת החסידות, עבר קטן יש באדם מסביעו, מה זה, מה פירוש מסביעו רעב? כתוב, לכו לחמו בלחמי, כמו שכתוב לעתיד לבוא, כאילו ללחב יהיה הרעב, ולא למם יהיה צמא, כי אם לדבר השם. אז אומר רבי אלימלך, יש בן אדם שהוא לא כל כך לומד תורה, הוא לא כל כך שקדן, אבל הברית קודש שלו שמור. אומר רבי אלימלך מליזנסק, אחד כזה שהוא רעב, מריבו, הוא רעב מהתורה, אין לו הרבה תורה, הוא רעב ללחם שזה התורה הקדושה, אבל הוא שמר על ברית הקודש. אומר רבי אלימלך, בעולם הבא הוא יהיה שבע, הוא יישב במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. היי, הוא לא למד תורה הרבה, הוא שמר על ברית הקודש כאילו קיים כל התורה כולה. אבל יש אחד שהוא שבע מהתורה, שבע, שטייגניסט, חבל על הזמן, יודע לעשות ככה וככה, והוא ממש רוקן עם הגמרא, השתבח שמו, ככה וככה, יש אולי כל מיני דברים חדשים בדור הזה. אבל הוא פגום בברית הקודש. אחד ששבע בתורה ופגום בברית הקודש, בעולם הבא הוא יהיה רעב, השם ירחם, ישליחו אותו לעזאזל. למה? פגם בברית הקודש. מי שפוגם בברית הקודש, כאילו כופר בכל התורה כולה, אבל שמעת על ברית הקודש, כל התורה השתבח שמו בידיים שלך, אתה זוכה בחיי העולם הבא, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו הארץ. מה זה עמך כולם צדיקים? אומר רבי אהרון רטה, וכך מביא המערכו בשם רבנו הרי בשם, אמר רשב"י, לא נקרא צדיק אלא מי ששמר על עוד ברית קודש. אז שמעת על הברית, אומר רבי אלימלך, אפילו שמה, לא היית שטגיניסט, לא למדת הרבה תורה, יש לך חלק לעולם הבא, אתה נמצא בגן עדן עם הצדיקים, משתבח שמו לעד. זה רבותיי, הפגם ד', ממשיך רבי אהרון רטה ואומר, פגם ה', תשמעו רבותיי איזה מילים, מובא בסוף דברי הזוהר הקדוש, מי שמשקר בברית הקודש, כאילו משקר בכל התורה כולה, כי ברית ושבת ועבודה זרה נחשבים בעניין זה כאחת, כמו שבעבודה זרה, מי שמודה בעבודה זרה, כאילו כופר בכל התורה כולה, ומי שמחלל שבת, כאילו כופר בכל התורה, כך מי שפוגם בברית, משקר בכל התורה כולה, רבותיי, איזה יהודי שיש לו לב, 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 שמחובר להשם, הלב שלנו קבוע אם אנחנו לא מבינים את זה. איזה יהודי שיש לו טיפה לב, לא מאמין בדברי הזוהר הקדוש האלו שאומר דברים קשים ביותר, פוגם בברית הקודש, משקר בכל התורה כולה, זה מזעזע רבותיי. אומר רבי אהרון רטה, בגלל שאדם שפוגם בברית הקודש, כופר ומשקר בכל התורה כולה, מה נעשה שאדם פוגם בברית הקודש? מה נגרם שאדם פוגם בברית הקודש? תכף שאדם פוגם בברית הקודש, נעשה חשכות גדולה ונוראה בכל העולמות ממש. כיוון שבתורה עצמה ברא הקדוש ברוך הוא עולמות, אז מה קורה? נוגע הפגם בכל העולמות, בכל רמ"ח מצוות עשה שבתורה, וכאילו עובר על כל השסה להבים, השם ירחם, כי כולם תלויים במידת היסוד. יש לנו שסה 365 להבים שבתורה, אדם שפוגם בברית כאילו עשה 365 להבים שבתורה, רבותיי רחמנא ליצלן, איזה דבר זה? והברית מעלתו גדולה מהתורה. מאיפה אנחנו יודעים שהברית גדולה מעלתו מהתורה? הגמרא בברכות אומרת, דף ממחת עמוד ב', רבי אהרון רטה מביא את הכל, פשט, רמז, רש, עוד הכל, רבותיי, לא להתבלבל. זה לא ללבבו, זה לא מקובלים, זה לכל עמך ישראל. אנחנו אומרים, ואל בריתך שחתמת בבשרנו, ואל תורתך שלמדתנו. אומרת הגמרא הקדושה, למה אנחנו מזכירים בברכת המזון קודם כל ברית ואחרי זה תורה? ואל בריתך שחתמת בבשרנו, ברית זה ראשון, ואז אנחנו אומרים, ואל תורתך שלמדתנו, תורה זה חלק שני, מה קודם, ברית או תורה? ברית. למה ברית קודם לתורה? אומרת הגמרא, כי התורה ניתנה בשלוש בריתות. הברית מילה נקרתו עליה 13 בריתות, לא 3, 13, 10 ועוד 3, רבותיי, תראו מה זה, את אדם שפגם בברית, כאילו כפר בכל התורה ושיקר בכל התורה ופגם ב-365 לא תעשה שבתורה וברמח מצוות עשה, השם ירחם.
איזה יהודי רבותיי שומע את זה ומעיז לפגום בברית? פגם וב, אבל גם כמו שאמרנו, אדם ששומר על הברית קיים כל הרמ"ח מצוות שעשה לא תעשה, לא עבר עליהם, למה? כי הוא שומר על ברית הקודש. פגם וב, הגמרא מסכת נידה, דף י"ג עמוד י"ב, אמר רב, המקשה עצמו לדעת יהא בנידוי, מפני שמגרה יצר הרע בנפשו. אומר רבי אמרת, אם אדם מכניס את עצמו לערעור עבירה במזיד, או גורם באופן אחר קישוי באיבר של הברית קודש שלו, תכף מנדים אותו בשמיים, וכיוון שמנדים אותו בשמיים, 40 יום לא נשמע תפילתו כמו שאומר הזוהר, פרשת פקודי. שאלו אותי הרבה אנשים, מה זה אומר כבוד הרב? אדם שפוגם בברית הקודש, אז מה, לא יתפלל חס ושלום? מה זה הדבר הזה? אדם שפוגם בברית, הוא נמצא בנידוי, מנודה. אדם שמנודה, רחמנא ליצלן, נמצא בנידוי. בנידוי, מרחיקים אותו כביכול מהקדושה, מקשים עליו, הכל קשה בחיים שלו, בזיווג, בפרנסה, בשלום בית שלו, בשלום בית עם הנשמה והגוף שלו, השלום בינו לבין אבא שבשמיים. למה אדם בעצם כביכול להתפלל? הרי הוא מנודה. רבותיי, אדם שעושה במזיד כוונה ומזלזל בדברי רבותינו, ממנו הוא נמצא בנידוי. זה המציאות, זה המהות שלו. אבל זה לא בא להגיד שאדם שמנסה ונלחם ביצר הרע והיצר הרע הכשיל אותו, מה לעשות? הוא לא רצה את הדבר הזה. אז בוודאי שברוא העולם יודע שהאדם היהודי הזה או בת ישראל חוזרת בתשובה וחוזרים בתשובה, בוודאי שתשובתו מתקבלת. איך אנחנו יודעים את זה? אפשר להגיד על פי הרמב״ם שכל מה שהזוהר הקדוש פה אומר זה אדם שלא מנסה לחזור בתשובה. אבל ברמב״ם בהלכות תשובה, פרק שבי הלכה וב, הרמב״ם אומר דבר כזה, גדולה התשובה שמקרבת את האדם לשכינה שנאמר שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, אם תחזור בתשובה בי תדבק. התשובה מקרבת את הרחוקים. אמש, אדם היה חוטא ופוגם בברית, הולכת בפריצות. היה זה סנוי לפני המקום, משוקץ, רחוק, תועבה. למה? כי הוא היה פוגם, כי הוא היה חוטא. היום שהוא חזר בתשובה, מרגע זה אתם מקבלים על עצמכם לחזור בתשובה? מה נאמר עליכם, אומר הרמב״ם? אהוב, נחמד, קרוב, ידיד, השתבח שמו, אוהב השם. איך? אבל חטאתי, נו, אז מה? מה שהיה, היה. העיקר לי, יתחיל מהתחלה, יא, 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 השתבח שמו, מה שהיה, היה, מתחילים מחדש. היום הוא אהוב, נחמד, קרוב, ידיד. כמה מעול עמד התשובה, אומר הרמב״ם. אמש היה מובדל מהשם אלוקי ישראל, צועק ואינו נהנה. הנה הרמב״ם פה אומר בהלכות תשובה. אמש אדם היה חוטא, פוגם בברית, הולכת בפריצות, צועק, מתפלל, לא נהנה. למה? כי הוא היה חוטא. עושה מצוות, טורפים אותם, לא רוצים. מי ביקש זאת מאתכם מרומץ חצרי? אבל היום, אומר הרמב״ם, חזר בתשובה, הוא מודבק בשכינה, שנאמר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, צועק ונהנה מיד. איך הוא נהנה מיד? הוא היה רשע, כי הוא היה רשע. היום הוא חוזר בתשובה. מה זה חוזר בתשובה? מפסיק לחטוא, מקבל לעצמו להתרחק מהעבירות האלו. עושה מצוות, מקבלים אותם בשמחה. ולא עוד מתאבים למצוות של בעלי תשובה שנאמר וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים כי מעולם וחשנים קדמוניות. אז רבותיי, זה לא בא ליש בן אדם. כל מה שהזוהר מדבר על אדם שנמצא בנידוי ולא מתקבל את תפילתו וכל הצרות שבאים עליו כדי לעורר אותו זה כדי שהוא יחזור בתשובה, דווקא אם הוא לא חזר בתשובה, אבל חזר בתשובה מתאבים לתפילה שלו, מתאבים למצוות שלו. למה? וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים כי מעולם חשבון קדמוניות. אז לפעמים בן אדם מנסה למשוך ישועות של זיווג, של הצלחה, של שלום בית, של פרנסה, והוא לא מבין למה התפילות שלו לא מתקבלות. למה לא מתקבלות התפילות שלי? בגלל שאתה פוגם בברית, בגלל שאתה משחית זרע ותלת מנידוי, אז התפילות לא מתקבלות. בגלל שהשם מרחם ומחתיה גברים בזרע לבטלה בפריצות, את מרחקת את הזיווג שלך ואת נמצאת לבד חצי נשמה ומרגישה כמו הירח שנמצאת לבד רחמנא ליצלן. אבל ברגע שחוזרים לתשובה, השתבח שמו, ומתקנים כמובן גם הברית ואת הפריצות שהיית הולכת בה, אז התשובה שלך מתקבלת והתפילות מתקבלות בעזרת השם. פגם זין שמביא רבי אהרון רטה שמובא בגמרא, הגמרא אומרת כך פגם זין, כל המקשה עצמו, אדם שמקשה עצמו, כלומר מקשה את האיבר שלו וגורם לפגם הברית, לזרע לבטלה. אומר רבי מורתא, אדם שמקשה את עצמו נקרא מומר. וכך הוא בא מסכת קלה, אגם שבכל העבירות מי שעובר ורגיל כמה פעמים חוזר על עבירה, הרמב״ם פסק זה נקרא מומר. אומר רבי אהרון רטה, יא יא יא, בברית הקודש לא צריך כמה פעמים בשביל להיקרות מומר. פעם אחת שאדם מקשה עצמו נקרא מומר, מפני שנחשב כעבודה זרה ממש, כאילו השתחווה לפסל, רחמנא ליצלן. כי
כי אדם שפוגם בברית הקודש כבר בפעם אחת, כבר נקרא מומר. לא כמה פעמים, גם חטא. ממשיך רבי אהרון רטה ואומר, מובא בגמרא, אמר רבי עמי, כל מי שמביא את עצמו לידי עירור, אין מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. ומאיפה אנחנו למדים את זה? מער ועונן. למה? ער היה דש בפנים, זורה בחוץ. ונאמר עליו בגלל מעשיו, ויהי ער בכור יהודה, רע בעיני השם. מה זה רע בעיני השם? לא מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. וכתוב בפסוק אחר, כי לא אין חפץ רשע אתה, לא יגורך רע. מה זה ליגורך רע? מישהו רע כמו ער שהיה משחיר זרע לבטלה. הקדוש ברוך הוא לא יכול לגור עם אדם שעושה זרע לבטלה כביכול, לא מכניסים אותו בהתגוררות, במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. למה אומר רבי אהרון רטה, כבר מהרהור עבירה של תאוות נשים וניוף, האדם פוגם בנשמתו למעלה וכל שכן, בעבירה ממש זרע לבטלה, ומכל מקום, הרהורי עבירה קשים מעבירה, ומובא בזוהר הקדוש. תראו רבותיי מה אומר הזוהר בספר בראשית, דף קוף פי חט עמוד א', בואו ראה בכל אותם עבירות וחטאים שהאדם עשה בעולם הזה, על ידי זה תימא את נשמתו, מעידים עליו שליחים ממונים מבית דין של מעלה, אומרים לו איזה עבירות הוא עשה, איזה חטאים הוא חטא בסתר, כמו שאומרת הגמרא, קורות ביתו של אדם מוכיחים אותו, מעידים עליו. אומר הזוהר הקדוש, ישנה עבירה אחת בתורה שהיא יותר קשה מכל העבירות שבתורה. תשמעו רבותיי מה אומר רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר הקדוש, זה אבון זרע לבטלה. למה? בזה האבון שזרע לבטלה, האדם נטמע בעולם הזה בנשמתו, וגם בעולם הבא נשמתו מלאה, טמאה, מלוכלכת מהאבון הזה. מי שמשחית זרעו לריק לבטלה, על ידי רגלו, על ידי ידיו, על ידי זה מטמא את נפשו, ומתקיים בו הפסוק, כי לא חפץ רשע, אתה לא יגורך רע, שהכוונה בזה, בגלל שפגם באבון גם הברית, לא נכנסת נשמתו של אדם כזה לפרגוד. ממשיך הזוהר ואומר, בגלל זה כתוב על אנשים שמשחידים זרע לבטלה, להנאתם ידיכם דמים עליו. ואומר הזוהר, אשרי חלקו של אדם הירא את הקדוש ברוך הוא, וישמור את עצמו מדרך רעה של פגם הברית, וישתדל לרע מבירו. אומר רבי אהרון רטה, הנה תקרא מה אומר רבי שמעון בר יוחאי בזה הזוהר, כי הפוגם בברית נטמע יותר מכל עבירות. לכן עונשו שלא נכנס לפרגוד למחיצת הקדוש ברוך הוא. מה הפירוש? מסביר רבי אהרון רטה, כל הנשמות לפחות לאחר שזוכים לתיקון בעולם העליון, אחרי שהם מקבלים את העונש בגיהנום, נכנסים לפרגוד של המלך, שזה עולם הבריאה, עולם הנשמות, כי הנשמות נחצבו מתחת כיסא הכבוד, ושם האדם אחרי שעובר את האיסורים כביכול, מנקים אותו, עושים לו מכבסה, זוכה לראות מדרגות עליונות, אורות עליונים, ששום מלאך וצבא מרום לא זוכה לזה. למה? כי הוא תיקן, תיקנו אותו, ניקו אותו. אבל כל זה למי שעושה שאר עבירות. אבל מה שאין כן, מי שפוגם בברית, משחית זרעו לבטלה, גם לאחר תיקונו ועונשו, אם לא ישוב ותשובה בימי חייו על פגם הברית, מפני גודל הטומאה שנטמעו כל עצמותיו, לא זוכה להיכנס לפרגוד ולא זוכה למעלה, של לראות את צבר הפי עתיק יומין, אוי לבושה, אוי לכלימה של אותה נשמה עלובה שנתנה ליצר הרע לבוא ולאבד את מה? את המדרגות הגבוהות של מי ששומר על ברית הקודש. תראו מה זה רבותיי, יהודי שיש לו טיפה שכל בקודקוד שלו, טיפה מוח במוחו, כמה צריך להיזהר לא לפגום בברית הקודש. איי, אבל זה קשה, הרבה דברים קשים. לנסוע ברמזור אדום זה דבר מאוד קשה. אדם שעושה את זה הוא לוקח ריזיקה, שמה? או שהוא הולך לאבד את חיי העולם הזה, או שתפסים אותו, מכניסים אותו לכלא, ומנתקים אותו רבותיי, עושים לו ריתוק לגמרי. למה? כי הוא עשה דבר חמור ביותר. אדם שיש לו יצר הרע, מישהו יכניס אותו, רוצה להרוג אותו, יש לו יצר הרע. אם יהרוג אותו, ירצח אותו, מה יקרה לו? השם ירחם, או שיהרגו אותו גם, או שיכניסו אותו לכלא ויאבד את כל החיי העולם הזה. אז מה הוא עושה? הוא חושב כמה וכמה פעמים לפני שהוא עושה את העבירה הזאת. ככה רבותיי, מי שפוגע בברית הקודש צריך לחשוב 10,000 פעם לפני שהוא פוגע בברית הקודש. כי לא יזכה לראות את הפה עתיק יומין אם לא חוזר בתשובה. תראו רבותיי, כוח ההרגל של האדם, רחמנא ליצלן, כמה הוא קשה ביותר. כוח ההרגל שלנו גורם לנו חס ושלום לבוא ולהירדם בתרדמת הנפש. אנחנו חייבים להתעורר מתרדמת הנפש הזאת, כי אם לא נתעורר מתרדמת הנפש, אז כוח ההרגל, השם ירחם, ימשיך לשלוט בנו. וכבר אמר רבנו ינא בשערי תשובה,
אם האדם לא יעורר את עצמו, מה יועיל לו כל המוסרים שישמע? אתה שומע מוסר, את שומעת מוסר, מה יועיל כל המוסר שתשמע? אתה חייב להתעורר מעצמך עכשיו, את חייבת להתעורר מעצמך. וואו, איזה דבר חשוב זה שמירת הברית, איזה חשוב זה הצניעות. עכשיו אני מתחיל לחזור בתשובה, מתחיל לשמור על ברית הקודש, ללכת בצניעות. אם לא, מה יועיל כל המוסר שנקרא לך מהספר פה? לא יעזור לך שום דבר. תשבור את הקליפה עכשיו, את היצרה, את הכפירה, את הפיקורסות של הערב רב, של העמלקים שמכניסים בדור הזה, דרך המדיה, דרך הטלוויזיה, דרך התמונות, דרך כל הסטרה אחרי שיש היום בימינו, ומכניסים בנו את הערס הזה של פגם הברית, של הפריצות, להגיד מה זה, זה לא כזה חמור ללכת בפריצות, לא חמור ללכת בפאה, לא חמור כביכול לגלות את הערווה, ללכת בחוסר ציניות, זה לא חמור. כל העולם הבא והעולם הזה של האדם תלוי בזה, איך זה לא חמור? מה ראה שהם אומרים שזה לא חמור? הם מפרסמים כל היום, זימה, תואבה, סדרה אחרה. למה? השם ירחים, כי זה ערב רב. הערב רב, רבותיי, מרחיקים את עם ישראל, את מי שאוהב את השם באמת. יהודי שאוהב את השם ושומע דברים כאלו, הוא שומר על הברית מיד. הוא לא מתפלפל עם היצר רע, אבל קשה לי, אני זה, אין פלפולים. בת ישראל שאוהבת את השם באמת, היא שומעת כמה זה חשוב שמירת הברית, כמה זה חשוב כל חיי העולם הבא של האדם תלוי בזה. איך היא מסוגלת ללכת גברים בזרע לבטלה? איך היא מסוגלת ללכת בפריצות? למה? בגלל שיגידו לה איזה יפה, איזה שיקצה, איזה פרוצה, השם מרחם. איך היא מסוגלת לבית חיי העולם הבא שלה? תראו רבותיי מה אומר רבי אהרון רטה, בפגמים שלו ועל המעלות, איזה מעלה יש למי ששומר על הברית. פגם תת ממשיך רבי אהרון רטה ואומר רבותיי לתפוס חזק. מובא שם בגמרא, תנא דבי ישמעאל, לא תינף, לא תהא בך ניוב, בין ביד, בין ברגל. אומר רבי אהרון רטה, לפי דעת הסמ"ק, ספר מצוות כתב, ספר מצוות קטן, נחשב אותו אדם שמוציא שכבת זרע לבטלה, שהוא עבר מקלט תרי"ג מצוות שמשסה לווים. חז"ל הקדושים לומדים את זה מהפסוק, לא תינף. עליו הכתוב אומר, ידיכם דמים מלאו. כמו שאומרת הגמרא, ורבי אליעזר אומר, ידיכם דמים מלאו. מי אלו? אלו המנאפים ביד. יש לנו בעשרת הדיברות, רבותיי, כל יהודי ברוך השם הולך לבית כנסת, השתבח שמו יום שישי לפחות, הוא רואה בהיכל של הספר תורה, עשרת הדיברות, אומרים רבותינו, עשרת הדיברות זה יסודות של התורה, של היהדות. אחד מהיסודות, מה זה? לא תינף. מה זה לא תינף? אומר הסמ"ק, ספר מצוות קטן, לא יהיה בך ניוף ביד וברגל, כך אומר רבי ישמעאל. כלומר, אל תעשה זרע לבטלה. איזה חוצפה זה בן אדם שבא לבית הכנסת, והשם ירחם ישמור ויציל. הוא בא מתפלל, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה, תן לי ישועה, תן לי שלום בית, תן לי זיווג, ריבונו של עולם. ומה הוא עושה? את הלא תינף הזה, ריבונו של עולם, זה לא מתאים לי. איזה חוצפה זה? יהודי רבותיי מאמין, בת ישראל מאמינה. אומרים לך לא תינף, אתה רוצה חיים טובים? אל תינף. מה זה לנוף? לא לפגום בברית הקודש. לא ללכת בחוסר צניעות. איך אתה רוצה שיהיה לך ישועה אם אתה פוגם רחמנא ליצלן? אתה עובר על מה? על אחד מעשרת הדיברות, ואתה אומר שאתה רוצה ישועות, והישועה שלך מתעכבת, איך תהיה לך ישועה? אתה פוגם בברית, אתה עובר על אחד מעשרת הדיברות, לא תינף, רחמנא ליצלן. פגם יוד, ממשיך רבי אהרון רטה אומר, שמובא מסכת קלה, גמרא, פשט, רבותיי, רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל המוציא שכבת זרע לבטלה, כאילו הורג את הנפש, שנאמר סוחטי הילדים, אל תקריא שוחטי, אלא סוחטה. וחכמים אומרים, כל מי שמשחית זרעו לבטלה, כאילו עובד עבודת כוכבים, שנאמר, הנחמים באלים תחת כל עץ רענן. דבר אחר אומר, את הגמוירה, הגדוישה, אוי אוי אוי, גמוירה, פשט, פשט, תשמעו. הנחמים באלים, כל המחמם עצמו להוציא זרע לבטלה, חשוב כמו בהמה. למה? מה בהמה אלא מקפדת ועושה? אף הוא כן. מה בהמה אינה עומדת אלא לשחיטה? ואין לה חלק לעולם הבא, אף הוא שמשחית זרעו לבטלה, אין לו חלק לעולם הבא, אם הוא לא עושה תשובה, רבותיי, איזה מזעזע, איזה רחמן על הצלון. עליו אמר שלמה המלך בחוכמתו, מי יודע, רוח בני האדם העולה למעלה, זוהי נשמתם של צדיקים. למה? מי זה צדיק? אלו שלא מחממים עצמם ולא מוצאים שכבת זרע לבטלה. אז שאדם הזה נפטר מן העולם, הצדיקים האלו, כל יהודי ששומר על הברית ובחורה שלכם בצניעות, אז הנשמה שלהם עולה למעלה לחיי העולם הבא. אבל ממשיך שלמה המלך ואומר, רבוי סוי, רוח הבהמה יורדת למטה בארץ. נשמתם של רשעים שמחממים עצמם, מוציאים שכבת זרע לבטלה רחמנא ליצלן, אלו רבותיי, אין להם חלק לעולם הבא אם הוא לא עושה תשובה, בר מינן.
אומר הגמרא מסכת קלה, דבר אחר, נחמים באלים. כל המחמם עצמו מוציא זכמת זרע לבטלה, חייב מיתה, שנאמר, ויהי רע בעיני השם, ויהי מיתהו השם. וכל המקשה את עצמו לדעת, הרי זה מומר, שנאמר, ויהי רע בעיני השם אשר עשה, הרי לך אחי היקר, שהאדם שמוציא שכבת זרע לבטלה נחשב כמו בהמה. מה בהמה? אין לה חלק לעולם הבא. אף המוציא זרע לבטלה אין לו חלק לעולם הבא. רבותיי, אנחנו רואים פה דברים מחרידים וזעזעים ביותר. האדם שפוגם בברית הקודש, אין לו חלק לעולם הבא אם הוא לא עושה תשובה. דווקא מתי האדם אין לו חלק לעולם הבא? הנה, גם פה צריכים להביא דברי הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות תשובה פרק ג' הלכה י' ד'. במה דברים אמורים שכל אחד מאלו אין לו חלק לעולם הבא? כשמת בלא תשובה. אבל אם שב מראשו ומת והוא בעל תשובה, הרי זה מבני העולם הבא, השתבח שמו. חזרת בתשובה? לא נאמר לך כל זה. אין לך דבר העומד בפני התשובה, אפילו כפר בעיקר, כל ימר, באחרונה שלה בתשובה, יש לו חלק לעולם הבא, שנאמר שלום, שלום, לרחוק, לקרוב, אמר השם ורפאתים, שלום, הקדוש ברוך הוא אומר לרחוק, מי שהיה רחוק, פוגם, חוטא, השם מרחם, אבל הוא חזר בתשובה, השתבח שמו לעד, היום זה בעל תשובה, זה פנים חדשות באו לכאן. כך אומר הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, אין לך דבר העומד בפני התשובה, צועק רבי שמעון. אין לך דבר העומד בפני התשובה, לא משנה כמה פגעת, כמה חטאת, עד רבה. עכשיו אתה חוזר בתשובה, אומר רבי הורתה בספר שומר אמונים בשם החוזה מלובלין, כתוב בפסוק, כחצים ביד גיבור, כן, בני הנאורים. מה זה כחצים ביד גיבור, כן, בני הנאורים? אומר החוזה מלובלין, כחצים, החץ, זה הכלי נשק של מה? של הגיבור שנלחם. איך הוא יורה מרחוק? אז אומר רבי אהרונת בשם החוזה מלובלין, כן, בני הנאורים, מה הכוונה? כל מה שפגמת בנאורים בתקופה של הצעירות שלך, או בעבר שלך לפני שחזרת בתשובה, כל מה שחטאת בנאורים, הופך להיות לך חיצים נגד סמי, נגד היצר הרע, למה? כי חזרת בתשובה. כחיצים ביד גיבור, כן, בני הנאורים, כל מה שעשית חץ לבטלה, אבל חזרת בתשובה לאבא שבשמיים, מאהבה השתבח שמו לעד, שאין לך יהודי, שברוך השם הוא מנשמת ישראל שהוא לא אוהבת את השם יתברך. אין לך יהודיה מבת ישראל שהיא מנשמת בני ישראל, לא מהערב רב, לא מהקליפות מהסטרה אחרה שלא רוצים לשמוע את האמת, לא רוצים לשמוע את המושג, כי הם ערב רב, הם ערב רב, קליפות, נועפים השם מרחם. לא רק נועפים, מחתים את הרבים, אבל אלו שברוך השם בני ישראל הקדושים, השתבח שהם חוזרים בתשובה, מתקרבים לאבא שבשמיים, כי אין לך דבר העומד בפני התשובה. ולמה לנו לעצור את עבודת השם? אם אנחנו יודעים את האמת, חוזרים בתשובה, השתבח שמו בעד, אנחנו בעלי תשובה. אין לך דבר שמשמח את השם יתברך יותר מבעל תשובה, רבותיי. זה פגם י', ממשיך רבי אמרת ואומר, רבותיי, לשמוע היטב, פגם י' א', מובא בזוהר הקדוש, שמות ג' עמוד ב', בגלל שהחובה על האדם לקרנות על עוון פגם הברית, שהאדם לא יחטא בו, בגלל שכל מי שמעלה מכניס את ברית הקודש שלו לרשות אחרת, על ידי זרע לבטלה, על ידי שהוא השם ירחם, שוכב ביות אסורות, גויה, נידה, שפחה, זונה, עליו נאמר, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, לא תשתחווה להם, לא תעבדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך האל קנה. אומר הזוהר הקדוש שהקינה, שהקדוש ברוך הוא מקנה על שתי האבונות האלו של פגם הברית ועודה זרה, על האבונות האלו השכינה נידחת מעם ישראל, ומאותו יהודי שפוגם בברית הקודש ולא עושה תשובה. כי מי שמשקר בברית מילה שעשה ביום השמיני, על ידי שהוא לא מוכן להקים את האהבה של אנשים שלו ולהיות בקדושה ובטהרה, הרי זה כאילו משקר בשמו של הקדוש ברוך הוא. תשמעו רבותיי מה אומר רבי אהרון רטה בשם הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, מי שפוגם בברית הקודש משקר בשמו של הקדוש ברוך הוא. מי שמשקר בחותם המלך, שזה ברית הקודש, הוא משקר במלך עצמו, משקר בהקדוש ברוך הוא. ולכן אין לו חלק באלוקי ישראל, אם לא שישוב בתשובת הדיר על אותו אבון. תראו רבותיי מה אומר רבי אהורתא פה בפגם י' א', פגם י' ב', פגם י' ג', זה דבר אחד. רבי אהורתא עכשיו רבותיי הולך פה לתת לנו פצצה עצומה ביותר בשם הזוהר הקדוש, של יהודי שיש לו לב יהודי בקרבו, הוא שומע את זה, אין מצב שהוא פוגם בברית, אין מצב שהוא עושה זרע לבטלה, אין מצב שהיא מחטיאה גברים, כי היא יותר גרועה ממי שמה חוטא, כי גדול למחטיא יותר מן הרגו. אומר רבי אהרון רטה, תראה כמה מביא לרעיון, מה שאומר הזוהר, שלושה דברים, שזה פגם י' א', י' ב' וי' ג'.
בכל פעם שאדם פוגם בברית, עובר עליו שלא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, ועובר עליו תשתחווה. זה שתי אליו הן החמורים יותר בתורה. וכך אומר הזוהר פרשת וישב, דף קופותי, עמוד ב', אותו אחד שמשקם בברית הקודש, כאילו משתחווה לאלוקים אחרים. וכך אומר הזוהר הקדוש בתיקונים דף נ"ח, שיהודי משחית זרע לבטלה, או מתמא את בריתו בביאה אסורה, ומעביר את הקוץ שיש באותו דלת, במקום השם אחד, נשם השם אחר. מה זה השם אחר? אלוקים אחרים. כי ירד הקוץ, שזה היוד, מהעוד דלת. והרי זה עובר, לא תשתחווה לאל אחר. מה זה הפירוש, רבותיי, שהזוהר הקדוש פה אומר שאדם פוגע בברית עובד עבודה זרה? למה? הוא ממשיך רבי אורתא בפגם י"ב ואומר, הפוגם בברית הקודש כאילו משקר בשמו של הקדוש ברוך הוא. איפה זה מופיע בזוהר? אמר רבי אבא, זכאים הם עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא שמח בהם מכל שאר אומות העולם, והביא לעם ישראל את עוד ברית קודש. כל מי שיש בו עוד ברית קודש, והוא שומר על ברית הקודש, לא יורד לגיהנום, משתבח שמו לעד. יהודי שיש לו עוד ברית קודש, לא יורד לגיהנום. אבל אומר הזוהר, מתי הוא לא יורד לגיהנום? אם אותו יהודי שמר את ברית הקודש, לא השחית זרע לבטלה ולא שקב ביאה אסורה, לא נכנס לגיהנום. למה? שכל מי שמשקר בברית הקודש, כאילו משקר בשמו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, בהשם בגדו כי בנים זרים ילדו. אומר רבי אורתא, רואים פה שאדם שפוגם בברית הקודש, פוגם בכל שם הוויה ברוך הוא, יוד, כה, וו, כה, פגמת בהכל רחמה אצלה בפגם הברית. תראו רבותה איזה דבר מזעזע, אומר פה הזוהר הקדוש. כי למה? אומר הזוהר הקדוש, כאשר התינוק נימול נרשם בו שם הוויה. איפה אנחנו יודעים? הבאנו בשם כתבי הארי, שרבינו הארי, רבי יצחק דלוריה, אומר שבגוף האדם יש שם שדי. אם אדם מרים שתי ידיים, זה עוד שין. הגוף שלו קו אחד ועוד שתי ידיים זה שין. אם אדם מוריד יד אחת, זה דלת. זה דלת, זה זרוע אחת של הקו של הדלת, וזה הזרוע, זה כמו היד שיוצאת, זה דלת. ואיפה היוד? אומר רבינו הארי הקדוש, שכאשר המוהל ביום הברית מילה פורע את העורלה, הוא מסיר את העולה ויוצא את האתרה. מי זאת האתרה הזאת? באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, זה היוד. זה הברית, היוד של מה? של שדי. אז השתבח שמו, כשיהודי עושה ברית מילה, יש לו שדי. שם חותם המלך, מה נמצא לברית קודש שלו. ואם הוא פוגם בברית הקודש, הוא פוגם בכל אותיות שם הוויה ברוך הוא. למה? כל השמות, כל האורות, כל הכינויים של שם השם, כל שמות הקדוש ברוך הוא נמצאים במה? כולם, כל הכללות, קומה, תלוי בזה השם של מה שם הוויה. ואדם שפוגם בברית, פוגם בכל השמות, כל הכינויים של הקדוש ברוך הוא. תראו מה זה רבותה, איזה דבר חמור זה. וזה פגם י' ג' שאומר רבי אהרון רטה, מר מרור בתמרורי תמרורים שמובא בזוהר הקדוש. רחמנא ליצלן, הפוגם בברית הקודש, אין לו חלק באלוקי ישראל. וכך מובא פרשת ושלח, הפוגם בברית, אין לו חלק באלוקי ישראל. אוי לו, אוי לנפשו, אם נאמר עליו כגון זה שאין לו חלק באלוקי ישראל, אם לא, ששב בתשובה גדולה ותדירה רחמנא ליצלן. רבותיי, פחד אלוקים, פחד פחדים, מביא לרעיון. אדם שפוגם בברית הקודש, אין לו חלק באלוקי ישראל, אם הוא לא עושה תשובה כמובן. כי אם אדם עושה תשובה, אין לך דבר העומד בפני התשובה. רבותיי, תיקחו את דברי הזוהר הקדוש, דברי רבי אורתא, דברי הגמרא, מסכת ברכות, מסכת נידה, מסכת קלה. תיקחו רבותיי את כל הדיבורים האלו, קחו את ה-RPG הזה ותלחמו ביצר הרע. כי זה הדרך להילחם ביצר הרע, כמו שהגמרא בברכות אומרת, יזכיר לו עם המיטה. תגיד ליצר הרע, איזה חוסר בושה וכלימה יש לך, חוצפן שכמותך יצר הרע, איך אתה רוצה להחטיא אותי בפגם הברית? איך חוצפן שכמוך, אחרי כל מה שקראנו, אתה עוד מעיד לבוא לעשות לירורים ולפגום בברית, ללכת לחטוא עם אשת איש, בר מינן, בחורה שיש לה טיפה יראת שמיים, טיפה אמונה בהשם, איך היא מסוגלת לבוא ולפגום בברית הקודש? איך? היא מחטיאה גברים בזרע לבטלה, רחמנא ליצלן, גדול המחטיא אותם מן ההורגו, איך אפשר לבוא להעיז? תראו רבותיי מה אומר רבי אהרון רטה, שזה רחמנא ליצלן, אדם שלא עשה תשובה, מי שלא עושה תשובה, אין לו חלק באלוקי ישראל. אבל אם תחזור בתשובה, ישתבח שמו, זכית, פגם י"ד, בוא נמשיך רבותיי. אומר הזוהר הקדוש, פרשת יתרו דף פז עמוד ב', תניא, אומר רבי יצחק לא תעשה לך, צריך האדם לא לשקר בשמו של הקדוש ברוך הוא, שהקשר הראשון והקודם שהתקשרו עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא, כד התגזרו, הקשר הזה הוא קיום הקודם של הכל,
ולפני הכל לשמור על הברית בשביל להיכנס בבריתו של אברהם אבינו, שהברית שיהודי עושה בגיל 8 ימים זה הקשר שלנו עם השכינה, וצריך היהודי לא לשקר בברית הקודש. איך לא משקרים? לא עושים זרע לבטלה, לא שכבים עם ידה, שפחה, גויה, זונה, בוקרסט, כל הבוקרסטים האלו. זה לא בוקרסט, זה קרט. השם ירחם, ישמור ויציל. יהודי הולך למה? לרומניה, לצ'כלובקיה, לתאילנד, ללונדון, להולנד, למה? לאבד את מה? את חיי הנצח שלו, ולאבד את כל הפרנסה שלו ואת הזיווג שלו. איזה טיפשות, רבותיי. איך היצר מבלבל לנו את המוח. שמי שמשקר בברית הקודש, משקר בהקדוש ברוך הוא. תשמעו רבותיי מה אומר הזוהר. מה הוא לא לשקר בברית? שלא יכניס את ברית הקודש שלו ברשות אחרת, כמו שנאמר, הוא בעל בת אל נחר. אדם שהולך עם גויה רחמנא ליצלן, מכניס את ברית הקודש בגויה, הוא משקר בשמו של הקדוש ברוך הוא. תראו רבותיי מה אומר רבי אהרון רטה, ותראה מדברי הזוהר הקדוש האלו שלושה דברים נוראים. המשקר בברית הקודש משקר בקשרה קדמאה, שהפשט בזה, מה המצווה הראשונה שכל יהודי עושה? המצווה הראשונה של אברהם אבינו במצוות ברית מילה, ולכן אברהם אבינו לא נקרא תמים אלא ידי ברית מילה, והוא לא זכה לבן ולא זכה לרוח הקודש אמיתי, וכל הדרגות הגבוהות רק שהוא עשה ברית מילה, וניתנה לו ברית מילה, המצווה הראשונה. ולכן כל תינוק מישראל, מה המצווה הראשונה שלו שהוא עושה? ברית מילה. ועל ידי זה נכנס והתקשר בשם הוויה ברוך הוא במנותו יתברך, וידוע אומר רבי אהרון רטה, כי לכן ניקח הברית מילה נקרא יסוד. למה הברית מילה נקרא יסוד? זה היסוד הראשון והמצווה הראשונה שכל בר ישראל, אם חז ושלום רבותיי לוקחים בניין ועושים את היסוד או הבית, כל הבית נחרב. כך אדם שפוגם בברית הקודש הורס את היסוד, נחרב כל כוח נשמתו רחמנא ליצלן, ונחשכת הנשמה שלו כמו פחם ושולי גדרה, רחמנא ליצלן. תראו מה זה, רבוי זוי. אדם שפוגם בברית הקודש זה כמו אוטו שלוקחים לו את החוטים מהפלוס והמינוס. זה אוטו יפה, חבל על הזמן, בנטלי, רויס רויס, רבותיי, אלא לראותם בלבד, זה האוטו הזה, זה מה שהוא שווה. למה? מוציאים לו את החשמל, את האנרגיה, את הבטריה. ברגע שיהודי פוגם בברית הקודש, בום, הוא מחריב את היסוד, מחריב כוח נשמתו רחמנא ליצלן. אבל אדם ששומר על ברית הקודש מקבל שמחת חיים. איך אמר לנו אותו יהודי לפני שבועיים? הרב, הייתי פוגם בברית הקודש, כמו שאומר רבי אהרון רטה, פחם הרגשתי, זיפט, זפת. למה? כי מה קרה רבותיי? הוא נתק את החשמל, אין לו חשמל, אין לו אנרגיה, נשמה שלו מחובעת. אבל ברגע שהוא התחיל לשמור על ברית הקודש, השתבח שמו לעד, הוא גם, ברוך השם, לא רק קיבל חיות, יש לו גם קיטבק עם כלים מכלים שונים. למה? הוא יודע מה לעשות בהצלחה, בפרנסה, בהכל. רבי נחמן ברסלב אמר מלקוטי מוהר"ן, איך אדם מצליח בביזנס, בעסקים, כשאדם יש לו את ההיצע והתובנה הנכונה, במה לסחור, מתי לסחור ובאיזה שעה לסחור, בשמן, בסוכר. למה? כי יש לו את ההיצע, הדעת הנכונה. ואומר רבי נחמן, איך אדם זוכה להיצע והדעת הנכונה? על ידי שמירת ברית הקודש, אדם זוכה להיצע נכונה. אז השתבח שמו לעד, אדם ששומר על הברית ומתקן את ברית הקודש, הוא זוכה להיצע נכונה, והנשמה שלו השתבח שמו דולקת להשם יתברך. אבל זה הפגם, י' אדם פוגם בברית, מחריב את היסוד, והשם ירחם, משקר בשמו של הקדוש ברוך הוא. תראו רבותיי, איזה דבר חמור זה. פגם ט' ממשיך רבי אהרון רטה ואומר, מובא שם בזוהר, מי שמשקר בעוד ברית קודש משקר בקדוש ברוך הוא. למה? מפני שהקדוש ברוך הוא, התורה וישראל זה דבר אחד. התקשרות הקדוש ברוך הוא מעם ישראל זה רק על ידי ברית הקודש של האדם, רבותיי. לכן כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הגמרא בנדרים אומרת שמה, מחלוקת בדברים של התנאים. על מי זה נאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי? למה יעשה? רוב התנאים, רבי שמעון בר יוחאי והזוהר, מדובר על מה? על ברית הקודש. על ידי ברית הקודש, ברית מילה ששומרים עליה עם ישראל, הקדוש ברוך הוא משרה קדושתו בישראל, וזה עדות של הקדוש ברוך הוא בשם יוד ה' שהעיד על 60 ריבו מישראל שהיו במצרים לא פגעו מבריתם. ומובא כאן בזוהר על הפסוק, הוא בעל בת אל נחר. רבי יהודה אומר, זה נלמד מהפסוק, בהשם בגדו כי בנים זרים אלעדו. מי שפוגם בברית הקודש, מי שמשחיל זרע לבטלה, כאילו בעל בת אל נחר, דהיינו גויה רחמנא ליצלן. אדם שעושה זרע לבטלה, כאילו שוכב עם נטשה, שם ירחם עם גויה, בר מינן.
כמו שמובא בזוהר הקדוש בכמה מקומות, שלילי וחברה שלה, נוני ממהי, מתחממים אינו מאדם היהודי שיוציא זרע לבטלה, והם נקראים בת אל נחר, ורבי יהודה לומד זאת בהשם בגדו כבנים זרים אלעדו. מה הפירוש? אומר רבי אורתא, לאחר שהרשעיות האלו מחממות יהודי להוציא בנים זרים ולעשות זרע לבטלה, אותם בנים זרים הולכים אחרי מיטתו שעדיין מפטר מן העולם. רבותיי, אדם צריך לבוא ולשבת עם עצמו, כי אין הבדלה אלא בישיבה. אדם שהוא עומד וכל היום עץ ורץ ואין לו יישוב הדעת, או בחיים לא יכול להגיע לתובנה הזאת. תחשוב, תתבונן, ביום פטירת האדם מן העולם הולכים אחרי מיטתו כל אותם בנים זרים שהוא ילד בזרע לבטלה, ולאחר פטירתו של אותו אדם שפגם ברית הקודש ולא עשה תשובה, שורים אותם ילדים וחונים על קברו ולא זזים משם עד שנתקן האדם בצרות רבות ויסורי גיהנום וכל מיני גלגולי בשין רחמנא ליצלן. ולכן הזהיר רבנו אריה הקדוש, מי שלא תיקן פגם היסוד לא ילך על קברים, לא ילך על בתי קברות, שלא ידבקו באותם נגעי בני אדם חד ושלום. יש רבותיי בטרמינה שאדם טס, יש חנייה קצרה, יש חנייה ארוכה, ויש חנייה כנראה להרבה הרבה שבועות. אדם שפגם בברית הקודש ולא עשה תשובה ולא תיקן את הברית, לא החזיר את הנשמות לנקבה העליונה, עושים עליו פארקינג למה? לונג טיים. ומייסרים אותו ועושים לו צרות ואיסורים רחמנא ליצלן. למה? כי הוא לא חזר בתשובה. אבל אם אדם חזר בתשובה ותיקן ברית הקודש, השתבח שמו לעד, הוא זוכה שמה? שלא תשלוט בו רימה ותולעה. למה? כי כתוב בפסוק בתהילים, אף בשרי ישכון לבטח. מה זה בשרי ישכון לבטח? הבשר זה ברית הקודש של האדם. אולי נסיים באיזה מעשה נפלא שראינו, שמובא בספר קדושת העיניים, על רבי נפתלי כץ, בעל סמיכת חכמים, מעשה נפלא ביותר. ידוע שבא בזמנם, וגם היום אולי בימינו, היו חכמים, רבנים של עם ישראל, שתמיד מקושרים למלכות, למלכות תמיד מקושרים כדי לעשות טוב לישראל. ככה הגמרא אומרת שרבן גמליאל המסתפר קומי, כביכול תספורת של גוי, וזה בזמנם היה מותר, כי היו חכמים שידעו איך לעשות את זה. למה? כדי להיות מליצים בין עם ישראל לבין המלכות של הגויים. ורבי נפתלי כץ היה מאוד חביב בעיני המלך באותו תקופה. והנה יום אחד, המלך הזמין את רבי נפתלי כץ, בעל סמיכת חכמים, לאותה סעודה. כשהזמין אותו לאותה סעודה, הייתה שם הבת של המלך. והבת של המלך, רבותיי, ראתה את רבי נפתלי כץ, ורבי נפתלי כץ היה יפה תואר ויפה מראה. איך אומרים בעולם הזה? נראה, איך אומרים? טוב. חתיך, ככה אומרים, לא? נראה טוב. והיא השם ירחם, הקליפה הזאת נדלקה עליו ורצתה אותו ורצה למה לחתו איתו. עד כדי כך, רבותיי, כמו שהגמרא אומרת, היא נפלה למשכב ונהייתה חולה. למה היא נפלה למשכב? נהייתה חולה, לא יודעים מה יש לה, לא יודעים איזה מחלה נהייתה לה. למה? כי היא רוצה לשכב עם רבי נפתלי כץ. הסתיימה הסעודה, רבי נפתלי הלך עם החכמים, הלכו לבית, ואומרים למלך, אדוני המלך, הבת שלך חולה, לא מרגישה טוב, עומדת למות. אומר לה המלך, בדידי, מה קרה לך? למה את לא מרגישה טוב? אומרת לו, אבא, אל תשאל, אני חולה, כי חולת אהבה היא הקליפה הזאת, השם ירחם. למה את חולה? אני רוצה לשכב עם מי? עם החכם של היהודים, עם רבי נפתלי כץ. אמרת, תגידי, מה את מעבולה, את השתגעת? מה עובר עלייך? לשכב עם מה? עם הרב של היהודים? את יודעת שכל היהודים, הכוח שלהם זה מהדבר הזה. אמרה לו, אבא, לא אכפת לי, אני רוצה. המלך אמר, מדברת שטויות, את משוגעת, השתגעת. עבר יום, יומיים, היא נהייתה יותר חולה. חום, קדחת, טרפת, כל המחלות באו עליה, למה? כי לא שוכבת איתו. אמר המלך, זה הבת שלי היחידה, חייב להציל אותה. מה עושים? אמר המלך ליועצים שלו, תעשו איזה תחבולה להביא את רבי נפתלי כץ באותו חדר לבד עם הבת שלי כדי שהיא תחתה איתו. הבת שלי יותר חשובה מהמלך, מהחכם של היהודים. רבותיי, הביאו את רבי נפתלי כץ, קראו לו, המלך קורא לך בדחיפות. רבי נפתלי כץ אמר, מה קרה? למה המלך קורא? אולי שזה גזרה או משהו חס ושלום. הלך רבי נפתלי כץ והגיע רבותיי לבית של העמון של המלך, פתאום מכניסים אותו באיזה חדר צדדי, והוא בטח אמר, בטח המלך רוצה לדבר איתי ביחידות, זה כבוד גדול, העם היהודי. הוא נכנס, הוא רואה מיטה, שמפניה, קרח, הוא רואה איזה מיטה עם קהילה, הוא אומר, וואלה, זה מלך רומנטי. לא סתם מלך, השתבח שמו לעד, לא יודע מה לעשות. והשם ירחם, נפתח את המלך, מי נכנס? השטן, בר מינן, הבת של המלך, עם בגדים פרוצים, ורבי נפתלי כץ לא מבין מה קורה, איפה המלך? הוא אומר לה, מה את רוצה? היא אומרת, רוצה אותך? איזה רוצה אותי? הוא לא יודע מה לעשות, איפה לברוח, הכל סגור. אמר לה, מה זאת אומרת את רוצה אותי? היא אומרת לו, אני נפלתי למשכב בגללך, כי אתה יפה תואר, יפה מראה, אני חייבת לשכב איתך.
רבי נפתלי כץ היה כזה חכם, הוא ערבב אותה. יהודים, ברוך השם, יודעים קצת לערבב, ויש כאלו שהם חכמים יודעים לערבב הרבה. מה פתאום, אל תשאלי, המנוע שפך, למה אני כבר זקן, מבוגר, אין לי קישוי, לא יכול להיות איתך. ירבב אותה, ירבב אותה רבותיי, בסוף הצליח לעבוד עליה ואמר שהוא לא יכול לשכב איתה, והיא שחררה אותו. הוא יצא מהחדר, השרים של המלך אמרו, מה זה החרדים האלו זריזים, כזה מהר יצא, נכנס, יצא, מה קרה פה? אמר חס שלום, לא חטאתי איתה, אבל הוא שכח משהו רבותיי בחדר של הבת של המלך. הוא אמר, רבי נפתלי כץ, בבקשה תבקשו מהבת של המלך, יש איזה בגד כזה יפה של משי, עם כל מיני אבנים ומרגליות שהייתה איתו, תגידו לה שאני ביקשתי את הבגד הזה שיהיה איתי. החכמים, היועצים של המלך לא הבינו בשביל מה רב כזה חשוב צריך בגד של נשים, בגד של פריצות. בבקשה, לכו תבקשו. הלכו לבת של המלך, היא נרגעה, לא יודע מה קרה, ראתה אותו נרגעה. אמרו לה החכמים, היועצים של המלך, שהרב רוצה את הבגד שלך. אמרה, בטח כך, קחי, קחו, תביאו לו, אני מעריצה שלו, הביא את הבגד. רבי נפתלי כץ, רבותיי, לוקח את הבגד של הבת של המלך, ולוקח את זה ומגיע לבית, הוא מכנס את כל בני משפחתו ומתחיל לכתוב צוואה. ביום פטירתי מן העולם, שלא תעשו לי תכריכים לגופה שלי משום בגד, משום בד. רק הבגד הזה של הבת של המלך, זה יהיה התכריכים, ובבגד של הבת של המלך תעטפו את הגופה שלי וככה תגברו אותי. למה? אומר רבי נפתלי כץ, בא סביחת חכמים. כשהאדם עומד בניסיון, אדם שיש לו יצר הרע לפגום בברית הקודש, אותו ניסיון, אותו דבר, הופך להיות מלאך קדוש ששומר את האדם ביום פטירתו מן העולם. ואין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. אבל דווקא על ידי שהוא שומר על ברית הקודש, עמד בניסיון, עמדה בניסיון, השתבח שמו של הצניעות. זה הדבר, ישמור על האדם רבותה ביום הקבורה שלו, שלא יבואו מלאכי חבלה, לא יבואו כל הטיפות קרי. למה? בגלל שהוא שמר על ברית הקודש, רבותיי. זה הדבר שישמור אותו ביום פטירתו. תראו מה זה רבותיי. לכן אומר בעל בית אברהם, כשיהודי יש לו ניסיון ויצר הרע, או בת ישראל יש לה יצר הרע ללכת בחוסר צניעות, והם מוסרים נפש לכבוד אבא שבשמיים, ושומרים על הברית, או על הקדושה והצניעות, בזכות הדבר הזה רבותיי, השתבח שמו לעד, זוכים שביום פטירתם לא ישלוט בהם מלאכי חבלה, לא ילוו אותם החמאס ולקיידה ואל השם ירחם, לא יודע איזה דברים יש היום. למה? בגלל ששמרו על ברית הקודש. אנחנו בעזרת השם נמשיך את השיעור הבא על חומרת פגם הברית ומעלת שמירת הברית. אנחנו הגענו רבותיי לפרק, לפגם ט' ז'. מכל מה שסיכמנו פה אנחנו רואים רק בט' ז', יש לנו בסך הכל עוד 50 פגמים של פגם הברית ומעלות של שמירת הברית. אנחנו רק בפגם ט' ז', רק תבינו רבותיי איזה דבר מחריד ומזעזע זה. זה הדרך לשמור על ברית, לברית הקודש, יזכיר לו אתם המיטה, כי זה קיום כל התורה כולה. לפני חג שבועות, יהודי שרוצה לבוא, להיכנס לחג השבועות, לקיים כל התורה כולה באמת, יתחיל לשמור על ברית הקודש, והנה פה אנחנו נותנים הבטחה בשם הזוהר, שמרת על הברית הקודש, קיימת כל התורה כולה. זה הכי חשוב בעיני השם, שלא יבלבלו אתכם כל הדרשנים האלו, שהשם ירחם אומרים, הכל בסדר, הכל טוב, תפגום בברית הקודש, איזה תפגום? הנה רבי שמעון פה, זה הרב, זה הרב, זה האמת. הגמרא אומרת בסוטה, האמת תהיה נעדרת, חסרה, הולכת לעדרים עדרים, מי שרוצה את האמת, ישמע פה לרבי שמעון בר יוחאי, לגמרא, לדברי חכמים, זה אמונת חכמים רבותיי, לשמוע לדברי חכמים, אתה שומר על ברית הקודש, קיימת כל התורה כולה, פגמת בברית הקודש, אתה צופה ספר תורה, פגמת בכל התורה, בכל השמות, בכל הכינויים של הקדוש ברוך הוא, זה פחד אלוקים, זה דברים שאנחנו גורים מהזוהר, מהגמרא, מחכמים, תתחיל לחזור בתשובה באמת, שלא יבלבלו אותך, תתחיל לשמור על ברית הקודש, בת ישראל, ללכת בצניעות, בזכות זה נזכה בעזרת השם לקבלת התורה באמת. כי אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, שיהיה לנו הרבה הצלחה והרבה סייעתא דשמיא.